ערב טוב לכולם, כאן אבינועם שחר, ואני רוצה להגיד לכם תודה ענקית שבחרתם להצטרף אליי. אתם יודעים, אני מאוד מאוד מתרגש. בדרך כלל כשאני מעביר וובינר, אני לא רואים אותי, אני מתחבא מאחורי מצגת. אז ככה, אם אני קצת טיפה מגמגם או טיפה מתרגש, אז אני מבקש שרק תהיו אמפתיים וסימפתיים כלפיי. אם אתם, מעניין אתכם לגלות מהי המשרה הצדדית הרווחית ביותר שיש היום, ואיך אתם יכולים להתחיל בלי ניסיון בעבודה מהבית, אז אתם הגעתם למקום הנכון, אנחנו תכף נצלול לתוך זה. איזושהי הערה טכנית קטנה, כשאתם כותבים את הצ'אט, כשאתם כותבים שאלות, אני לא רואה אותם. יש לי, הבחור מהצוות שלי, ספי, הוא רואה עכשיו את השאלות. והוא יכול לענות על חלק מהם, אחר כך אני אתפנה, אני אפנה יותר מאוחר זמן לכל השאלות שלכם. אז אני מקווה שכולם שומעים אותי, אם אתם שומעים אותי אז פשוט תכתבו בצ'אט שאתם שומעים אותי, היה לי פעם וובינר שאני העברתי, ובמשך איזה חצי שעה אף אחד לא שמע אותי, אז ספי, אנשים שומעים. אוקיי, אוקיי. אז אני מבין שהכל בסדר ואנשים שומעים, אז אנחנו נצא לדרך. אז הנה כתבה שפורסמה בגלובס, סקר של קבוצת נישה. קבוצת נישה זאת חברת כוח אדם מאוד מאוד גדולה. הסקר הזה מצאו שמאז 2013 הממוצע של השכר בתפקידי אונליין הוא עלה בין 10% ל-20%. מנהל שיווק אינטרנטי בכיר יכול להרוויח עד 40,000 שקל בחודש. מנהל קמפיינים באינטרנט בלי יותר מדי ניסיון יכול להרוויח 13,000 שקל לחודש. אז זאת טבלת השכר של אנשים שעובדים בתחום הזה. כשאנחנו שומעים על האטה במשק, אנחנו שומעים על הרבה מאוד מפעלים ופיתורים ומקומות עבודה ש קטנים ונסגרים דווקא בתחום הזה של שיווק באינטרנט, שיווק במדיה וברשת. זה מקום שתמיד יש בו ביקושים. זאת, אתם יכולים לראות על המסך שלכם את הכתבה שפורסמה בעיתון הכלכלי דה מרקר. וב-25 דקות הבאות אתם תגלו איך אנשים רגילים, בלי שום ניסיון קודם, יכולים להרוויח אלפי שקלים בכל חודש מעזרה לעסקים בסביבה שלהם, באמצעות לקוחות שהם משיגים להם דרך האינטרנט. והם עושים את זה מהבית, באופן חלקי או מלא, כי אחרי שהם מוצאים עסק שנאבק להשיג לקוחות, הם מוציאים את כל העבודה לאנשים אחרים, כלומר, את העבודה הטכנית. ועל זה תהיה השיחה שלנו היום. אז אם כבר עשיתם את המאמץ והגעתם לכאן, כל מה שאני מבקש מכם זה פשוט לסגור את כל יתר החלונות, לפנות את כל יתר הסחות הדעת, אם אתם יכולים לשים את הנייד על שקט או אפילו בחדר אחר. כי אני חושב שאם אתם כבר בחרתם להשקיע את הזמן שלכם, אתם תפיקו מזה הכי הרבה תועלת אם אתם תהיו נוכחים יחד איתי. אז למי ההדרכה הזאת מיועדת היום? היא מיועדת לכמה קבוצות של אנשים. אם אתם יזמים, כלומר יש לכם עסק היום, או שאתם בתהליך של הקמת עסק, ההדרכה הזאת תפורה עליכם בול. אם אתם עובדים בתחום המחירות, גם לכם ההדרכה הזאת מתאימה. אם יש לכם איזשהו תפקיד שיש לו פונקציה ניהולית, משהו בתחום הניהול, זה גם עשוי להתאים לכם. ואם אתם מחפשים לעשות אקזיט מהמקום העבודה הנוכחי שלכם, כלומר אתם אולי טיפה לא מרוצים ממקום העבודה שלכם, אז גם לכם ההדרכה הזאת תתאים. וכמובן, למי שאיבד את מקום העבודה שלו, אני יודע שיש לא מעט אנשים שנמצאים עכשיו בלי מקום עבודה קבוע, אז גם להם ההדרכה הזאת יכולה להתאים. אז למי ההדרכה הזאת לא מיועדת? גם את זה חשוב לי לומר. קודם כל, אני לא הולך להציג לכם כאן קורס לימודים. אין לי שום דבר נגד לימודים. אני בעצמי סוג של מורה, אני לומד כל הזמן. אבל זה לא יהיה פה איזושהי, זה לא הולך להיות פה איזשהו קורס על איך לעשות משהו
יותר באינטרנט, אוקיי? זה הולך להיות פה, אני הולך להציג לכם ממש משהו מאוד פרקטי, בלי שום תיאוריה, משהו מאוד מאוד מעשי, שאני ואנשים אחרים עושים כל יום כדי להרוויח כסף. זה לא הולך להיות על איזושהי התעשרות מהירה, על איזשהו כפתור קסמים שאתם לוחצים עליו, והוא באופן אוטומטי מעביר כסף לחשבון הבנק שלכם. כולנו אנשים מבוגרים, אנחנו יודעים שהדברים האלה הם לא קיימים במציאות. וכמובן זה לא מיועד בהקשר הזה למי שחושב שהוא יכול להתעשר מבלי לעבוד. אני רוצה לגלות לכם סוד כמוס לחמור ולסוס. האנשים שאני מכיר שיש להם כסף, אני לא אגיד עובדים קשה כי הם לא מנקים או קורי פחם או מניחים לבנים, אבל הם עובדים הרבה מאוד שעות, ובאמת אין הכנסה בלי עבודה. אז עוד שאלה שחשוב לי לענות עליה זה למה אני עושה את זה, כי אם אתם ראיתם את הסרטונים הקודמים, אתם מבינים שאני בעצם עוזר במידה רבה לאנשים אחרים לעשות את מה שאני עושה. כלומר, איכשהו, איפשהו, אני אולי מייצר לי כאן מתחרים. והאמת היא שאני אף פעם לא רואה את זה ככה, אני לא מסתכל על השוק כאיזשהו משחק סכום אפס, שאם אני עושה כסף אז זה בא על חשבון מישהו אחר. ככל שאני יותר מתקדם בשנים הקריירה שלי, אני דווקא יותר ויותר עובד עם קולגות שלי, בין אם בשיתופי פעולה, לפעמים הם לקוחות שלי, לפעמים אני לקוח שלהם. ומעבר לזה, מעבר לזה שאני עושה מזה כסף, כן, אני באמת, יש לי תחושה אמיתית של שליחות, שתכף אני קצת אספר על עצמי, אתם תבינו ממה זה נובע, אבל כשאני מדבר על עזרה לעסקים בקהילה שלכם, כשאתה עוזר לעסק בקהילה שלך להשיג לקוחות, אתה עושה הרבה יותר, הרבה מעבר מלעזור לבעל העסק הזה לעשות כסף. אתה עוזר למשפחה שלו, אתה עוזר לעובדים שלו ולמשפחות שלהם, אתה עוזר לספקים שלו. כשעסק נסגר, זה כמו, אתם יודעים, כמו האדווה הזאת, כמו שזורקים אבן לתוך מים והעגלים מסביב, הם ככה מתפשטים, זה מה שקורה לעסק, הרבה מאוד אנשים מושפעים מזה. אז עכשיו אני אסביר בדיוק איך ההזדמנות הזאת עובדת, ואני אעשה את זה לגמרי בחינם. זאת תמונה שלי, כמו שאמרתי, קוראים לי אבינועם, אני בן 38, זאת תמונה שלי יחד עם אשתי שרית, והבת שלנו איילה, אני גר במרכז תל אביב, ובאמת בשנים האחרונות אני זכיתי ללא מעט ברכה, אני בשנה האחרונה אני צברתי מעל 2,000 לקוחות, ב-47 קטגוריות עסקיות שונות, אני כתבתי טור כלכלי בעיתון הכלכלי דה מרקר, מעל 30 כתבות שלי התפרסמו באמצעי התקשורת השונים, אני מרצה בבמות כמו מתי ולשכת המסחר, אני כתבתי ספר על שיווק, נקרא שיווק בלי בולשיט, הוא כבר נמכר במעל 3,000 עותקים, זה חצי רב מחר, רב מחר בארץ זה 6,000 עותקים, וזה באמת ככה אפשר להגיד, בוא נגיד, המציאות העבודה, זה מה שככה קרה לי בשנים האחרונות, אבל המציאות היא תמיד יותר קשה והיא יותר מורכבת. אני, כשאני יצאתי לעצמאות לפני 8 שנים, אני עשיתי את זה כי אני לא סבלתי את הבוס שלי, ואני הייתי בטוח שאני יותר חכם ממנו, ויהיה לי קל מאוד להצליח אם אני רק אעשה את הכל לבד, נורא עצבן אותי שהוא מרוויח יותר כסף ממני והוא מקבל את כל הקרדיט על ההצלחות שאני הייתי בטוח שאני מביא לו, והייתי משוכנע שאם אני עכשיו בא, יוצא ומקים עסק, יוצא לעצמאות, אני מהר מאוד מצליח, ובמציאות זה לא קרה, אני מהר מאוד מצאתי את עצמי נכנס לחובות, אני לקחתי משרד גדול, שכרתי עובדים, וככה לאט לאט מחודש לחודש, בוא נגיד, החובות תפחו ותפחו ותפחו ותפחו. כסף זה עניין יחסי, אני בזמנו, אני הייתי חייב סדר גודל של 300
300,000 שקל, וממש הייתי על סף פשיטת רגל, והיו שני דברים שבעצם שינו את הדרך שלי. הדבר הראשון זה היה הבנק, שהבנק אמר לי, סטופ, עד כאן, אנחנו לא נותנים לך יותר כסף, אני זוכר את זה כאילו זה היה אתמול, ליאורה, הפקידה שלי בבנק, אמרה, אבינום, אנחנו לא יכולים לתת לך כסף יותר, ההכנסות שלך לא מצדיקות, יש לך כבר מספיק הלוואות כאן. והדבר השני זה היה מנטור שאני פגשתי באותה תקופה. ממש כמה ימים אחרי שליאורה סגרה לי את הברז, ליאורה מהבנק סגרה לי את הברז, אני הייתי צריך לקבל החלטה, ואחת ההחלטות הראשונות שאני קיבלתי הייתה לסגור את המשרד, לשחרר את העובדים וללכת הביתה. וכשישבתי בבית, חשבתי לעצמי, אוקיי, מה אני הולך לעשות עכשיו? כולם אמרו לי, אוקיי, עשית ניסיון, כל הכבוד, ניסית, יופי, עכשיו הזמן ללכת ולמצוא עבודה כשכיר אצל אחד מהמתחרים שלך. ואיכשהו משהו בתוכי, אני לא יכולתי להביא את עצמי לעשות את זה. וממש באותם ימים, לגמרי במקרה, הייתי, נסעתי לחוף הים, ככה, הייתי במצב רוח כזה שאני חייב לחשוב מה, לאן אני הולך. פגשתי את מי שהיה לימים המנטור שלי, זה היה פנסיונר אמריקאי, מישהו שהיה יועץ עסקי לענף הפיננסי בארצות הברית במשך הרבה מאוד שנים, והוא חשף אותי לשיטת שיווק שאני לא הכרתי קודם לכן. הרבה מאוד אנשים רואים את זה עכשיו, רואים את זה בפורמט של זה באינטרנט, אבל השיטה הזאת קוראים לה Direct Response Marketing, ובתרגום חופשי זה בעצם שיווק מיידי, שזה שיווק שתפור בול למידות של עסקים קטנים, כי מה שזה אומר זה שכל פעולה שיווקית שאני עושה, אני רואה מיד את התוצאות בפניות, במחירות מלקוחות, והטעות הכי הכי נפוצה שאני עשיתי, וגם הרבה מאוד עסקים קטנים אחרים עושים, זה ללכת ולחכות את החברות הגדולות, את התאגידים הגדולים. עכשיו, את התאגידים הגדולים מעניין אותם מיתוג, מעניין אותם מה הדירקטורים יגידו, מה בעלי המניות יגידו, הרבה דברים שהם לא השורה התחתונה, וזה מה שמעניין את בעל העסק הקטן. עכשיו, השיטה הזאת נראתה לי קצת מוזרה, אבל אני התחלתי ליישם אותה, ותוך חצי שנה אני התאוששתי וראיתי תוצאות מדהימות אצלי, אני יצאתי מהחובות שלי, התחלתי לעזור ללקוחות שלי ליישם את השיטה הזאת בעסקים שלהם, ולמעשה אני החלטתי להעביר את הפעילות של העסק הראשון שלי לקולגה שלי, ולהתמקד אך ורק בלימוד של השיטה הזאת, וביישום של השיטה הזאת. אז כל מה שאני הולך לדבר עליו זה בעצם התולדה של השיטה הזאת. עכשיו, אני הולך לדבר איתכם היום על מהו הדבר הגדול הבא. עכשיו, הדבר הגדול הבא זה לא הדבר הגדול הבא בעוד 5 שנים, או 10 שנים, אפשר להגיד שזה הדבר הגדול הבא עכשיו, כי זה איזשהו גל גדול שאנחנו כבר נמצאים בהתחלה שלו, ואנחנו אוטוטו אנחנו הולכים להרגיש את זה. קצת לפני שאני אדבר על ההזדמנות הזאת, אני רוצה לספר מה קורה, מה מצב העסקים היום בישראל. אני מדבר בכל יום עם לא מעט בעלי עסקים, מאות מאות בעלי עסקים במהלך כל שנה, ועסקים היום בישראל נמצאים במה שאני מכנה הטרגדיה המשולשת. אז ממש ממש עכשיו בסביבה שלכם עסקים קטנים סובלים. אז ממה הם סובלים? הדבר הראשון זה המשבר הכלכלי. יש האטה במשק, הצמיחה היא קטנה, זה הדבר הראשון. דבר שני, צוק איתן עדיין משפיע על עסקים. השנה צפויים להיסגר 60,000 עסקים, והממוצע בדרך כלל הוא 40,000 עסקים. זאת עלייה של 50%, עלייה מטורפת.
והמרכיב השני של הטרגדיה הזאת זה שהשיטות השיווק שישנות שבהם הרבה מאוד עסקים משתמשים וממשיכים להשתמש, הן פשוט לא עובדות כמו פעם. פרסום בפליירים, פרסום במודעות, שיווק מפה לאוזן, זה כבר לא עובד כמו שזה עבד פעם. והחלק השלישי של זה, זה שהם חייבים לשווק באינטרנט, אבל הם לא יודעים איך לעשות את זה. אז אני רוצה ככה לתת לכם איזשהו בוחן פתע. אתם זוכרים פעם היו את הספרים הכבדים האלה, הצהובים של דפי זהב, אני חושב צעירים פה בקהל בטח לא יודעים, לא ראו אותם בחיים שלהם, אז איזה סוג של פרסום החליף לחלוטין את דפי זהב? אני חושב שהם כבר לא מציעים את זה. אז מי שענה גוגל, הוא צודק. פעם, אם אתם זוכרים, הרי יש הרבה חברות כאלה שבחרו בשמות שלהם א' א' הובלות או א' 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 הפקות, הם עשו את זה, כי בדפי זהב הם רצו להיות ראשונים ברשימה, ובגלל זה הם בחרו לה את השם העסק הזה. היום זה לא רלוונטי, כי אנשים מקלידים בגוגל את מה שהם מחפשים. הבוחן פתע מספר 2, איזה פרסום החליף את השיווק מפה לאוזן? אני מעריך שרובכם חשבתם, וחשבתם נכון, זה המדיה החברתית, הרבה מאוד פייסבוק, גם קצת בלינקדאין בארץ. אם בן אדם צריך, זקוק איזשהו שירות או משהו, הרבה פעמים הוא כותב איזשהו סטטוס בפייסבוק, אני זקוק לצלם, אני זקוק לסוכן ביטוח, והוא רואה מה אנשים שם כותבים לו. זה לא כמו פעם שהבן אדם היה מדבר אחד על אחד עם חברים. אז עכשיו, מה הקטע המטורף? הקטע המטורף זה שבעלי עסקים יודעים שסוג הפרסום הזה הוא כבר לא עובד כמו פעם, אבל הם ממשיכים להשקיע בזה כסף כי הם לא באמת יודעים שיש אפשרויות נוספות. בואו ניתן לכם כמה נתונים שמראים בדיוק את משקפים בדיוק את המצב הזה. ב-2014 ההשקעה בפרסום, העסקים בארץ הוציאו על פרסום 3.762 מיליארד שקל. כל מיליארד אגב זה 1,000 מיליונים, ומתוך זה רק 23% הלכו לפרסום באינטרנט. וזה למרות שאנחנו יודעים היום שאנשים מבלים יותר שעות מול האינטרנט מאשר מול הטלוויזיה. זה יכול להיות שזה שהם יושבים מול המחשב, הרבה מאוד אנשים בסמארטפונים גולשים, ונמצאים הרבה יותר שעות מול המחשב מאשר באינטרנט מאשר מול הטלוויזיה. ורוב החברות הן משקיעות בממוצע בין 5,000 ל-20,000 שקל כל חודש על פרסום. ולאן הכסף הזה הולך? בואו ניתן לכם כמה דוגמאות לכמה פרסום במדיות מסורתיות הוא עולה. אז מודעה במקומון רמת גן, מקומון רמת גן זה עיתון כזה ששמים בתיבות דואר ברחבי רמת גן. מודעה כזאת היא עולה 4,800 שקל, מודעה אחת. ומודעה בידיעות אחרונות יכולה לעלות 17,100 שקלים. זה ביום חול, אם אתם הולכים לקראת הסוף שבוע, זה יכול לעלות גם כמה מאות אלפי שקלים. העובדות הן כאלה, 83% מהאנשים שמבצעים חיפוש באינטרנט לפני הרכישה של מוצר או שירות כלשהו. ו-98% יבחרו לקבל מידע מהעסקים שמופיעים בעמוד הראשון בתוצאות של גוגל. אז אם אתה לא שם, אתה לא קיים, כן? כי הסיסמה שפעם של דפי זהב, אם אין לך נוכחות באינטרנט, זה לא שאין לך מוצר טוב, או שאין לך שירות טוב, אתה פשוט מבחינת הלקוחות, אתה לא קיים, אפילו אם הוא נורא נורא זקוק לשירות שלך, ואתה נמצא, בוא נגיד, שני רחובות לידו. אז בעלי עסקים, הם יודעים את זה, אבל איך לומר את זה? בעלי עסקים יודעים את זה, הקטע שבעלי עסקים הם מתייחסים לאינטרנט כמו המלכה של השכבה, הילדה המקובלת הזאת של השכבה.
שכולם רוצים לגשת אליה, כולם רוצים לדבר איתה, אבל הם נורא נורא מפחדים להיחוות, הם לא יודעים איך היא תגיב לזה, הם לא יודעים אם זה כן או לא יצליח. אז אני ממליץ לכם לעשות איזשהו ניסוי קטן, כן? תלכו לאיזשהו בעל עסק שאתם מכירים בסביבה שלכם, ותגידו לו ככה בדרך אגב שאתם מתעסקים בשיווק באינטרנט, ואתם תראו איך העיניים שלו ככה נדלקות, איך הן נוצצות, כאילו הוא מצא את המפה לאוצר העבוד, וזה נכון, כי יש לכם אותו והם רוצים את זה, ואין להם איך להשיג את זה. ואני רוצה לומר לכם כאן משהו כאן, אם אתם הגעתם אליי כאן עכשיו, אתם צופים בי עכשיו, אתם כבר עכשיו יודעים יותר על שיווק באינטרנט מ-99% מבעלי העסקים שם בחוץ. תרדו לרחוב, תיכנסו לבעלי חנויות, תשאלו אותם אם יודעים מה זה וובינר, תראו מה התשובות שאתם מקבלים. אז המסקנה הפשוטה היא זה שהם לא צריכים להיות באינטרנט, הם חייבים להיות באינטרנט. והם לא נאבקים רק בגלל המצב בשוק או צוק איתן, זה, הם נאבקים בגלל שהם, כמו שאמרתי, הם בכלל לא קיימים מבחינת הלקוחות שלהם. וזה מה שאני מכנה ההזדמנות הגדולה ביותר של זמננו, מכירה של שירותי שיווק באינטרנט לעסקים בסביבה שלנו. ולזה אני גם קורא המשרה הצדדית הרווחית ביותר בעולם. אז אני רוצה לעשות איזושהי השוואה קטנה בין ההזדמנות הזאת להזדמנויות אחרות שיש עכשיו בשוק. נניח אנחנו ניקח איזשהו סוכן ביטוח, כן? סוכן ביטוח יוצא ומוכר, נניח פוליסה לרכב, נאמר ב-2,000 שקל, רוב הסיכויים שהוא יקבל איזושהי עמלה של 10%, הוא יקבל 200 שקל עמלה על הפוליסה הזאת, כל פעם שהוא עושה אותה. סוכן פרסום, בן אדם שמוכר מודעות במקומון, כמו בדוגמאות שאני נתתי קודם, מקבל עמלה של בין 10-15% על כל מדיה שהוא מוכר. יש עכשיו הרבה מאוד אנשים שמקדמים שיווק באמזון או באי-ביי. שיווק באמזון, כן, זה כמובן, זה משתנה, אני גם לא מומחה לשיווק באמזון, אבל פחות או יותר אלה העמלות, העמלות הן נעות בין 4% ל-15%, וזה נורא נורא תלוי בכמות המחירות. כלומר, להגיע ל-15% עמלות באמזון, אתה צריך למכור בהיקפים די גבוהים. עכשיו, לא מזמן היה איזשהו מפגש משפחתי שאני השתתפתי בו, ופגשתי שם איזשהו חבר של ההורים שלי, חברים מאוד מאוד ותיקים, ועכשיו כאבא אני נזכרתי איך היה בילדות שלנו, ואני שיחקתי כדורגל בהפועל רעננה, והבן שלו שיחק יחד איתי, ואני זוכר, אבא שלי אף פעם לא היה, אבא שלי רופא, הוא תמיד עבד, תמיד היה עסוק, והוא תמיד היה מגיע לכל המשחקים, הוא תמיד היה עם הבן שלו. אז עכשיו כשיש לי ככה את התובנה הזאת בתור הורי, הנושא של הקריירה והזמן עם הילדים, שאלתי אותו, איך זה שאתה בעצם היה לך כל כך הרבה זמן להיות איתנו? אז הוא אמר כזה דבר, אני בשנות ה-20 שלי אני החלטתי שאני עכשיו עובד 10 שנים מאוד מאוד קשה, ולאחר מכן אני נהנה מרווחים, מהרווחים שלאחר מכן. למה? כי בעצם הוא בתור סוכן ביטוח, מה שהוא היה עושה, הוא היה פשוט לוקח את האוטו לנוסע לאיזשהו רחוב. אני לא יודע אם אתם זוכרים את זה, אבל פעם עוד הייתה תקופה שסוכני ביטוח היו דופקים בדלת, והיו בעצם מציעים, מוכרים דלת לדלת הפוליסות שלהם. וברגע שאתה בעצם מוכר את הפוליסה שלך פעם אחת, אז אלא אם כן הבן אדם עוזב, שזה מאוד נדיר בדרך כלל, אתה בעצם מקבל את העמלה כל פעם מחדש, כל חודש מחדש. אז כמו שאמרתי, הוא הרוויח מעט בעשר השנים הראשונות, ואחרי 10 שנים הוא כבר נהנה מרווחים עודפים, בעצם מכל הפוליסות שהוא השיג עד לאותה תקופה. אני לא יודע מה איתכם, יכול להיות שזה בגלל שאני מדור ה-X או דור ה-Z או דור ה-Y, אבל אני רוצה ליהנות מרווחים עודפים עכשיו, כן? עכשיו,
ולתמיד, ואני אראה לכם עכשיו איך לעשות את זה. אז ברגע שאתה תהיה יועץ שיווק באינטרנט, אתה מקבל עמלה מינימלית של 50% על כל מה שאתה מוכר, בדרך כלל אתה תקבל יותר. אוקיי, אז השאלה הפשוטה שלי אליכם, מה שווה יותר? 50% או 10%? התשובה ברורה. אז בואו ניקח לדוגמה כאן איזשהו דוגמה תיאורטית על לחיות את החלום, איך אנחנו רוצים לחיות את החיים שלנו. אני שומע כל מיני אנשים שאומרים לי, אני רוצה 1,000,000 שקל, אני רוצה 100,000 שקל בחודש. בדרך כלל התשובות האלה הן לא כל כך מנומקות. אם אתה שואל אותם נקודתית בדיוק מה הם רוצים ומה הם צריכים בחיים שלהם, אז אתה מגיע למסקנה שהם צריכים הכנסה הרבה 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 יותר צנועה בשביל לחיות את החלום שלהם. אז הבאתי כאן איזושהי דוגמה להמחשה, אתם יכולים לראות בשקף הזה. נניח אנחנו לוקחים משכנתה, אני לא מומחה למשכנתאות, הכל צורך המחשה כמובן, משכנתה של 1.2 מיליון שקל, ויש לנו החזר חודשי של כמעט 7,000 שקל בחודש, 6,959 שקלים, כן? נניח אנחנו עכשיו, חוץ מזה רוצים אוטו ממש סבבה, מזדה 6, אנחנו לוקחים אותו בליסינג, ויש לנו החזר חודשי של 3,037 שקלים. בואו נוסיף לזה עוד הוצאות נוספות של 4,000 שקל, אנחנו מגיעים לכמעט 14,000 שקל בחודש, אבל איך אנחנו יודעים, החיים, בדרך כלל יש לנו כל מיני הוצאות נוספות, משתנות, שאנחנו לא יודעים מה יקרה איתנו, מה נעשה איתנו, אנחנו גם רוצים לנסוע לחופשות לחול מדי פעם, אז בוא נגיד שאנחנו רוצים לחיות את החלום, ואנחנו צריכים בשביל זה 20,000 שקל לחודש. בוא נדבר רגע על הדרך הישנה לעשות את ה-20,000 שקל האלה בחודש. ניקח את הדוגמה שנתתי קודם למישהו שמוכר מודעות במקומון. אז הוא נניח מוכר מודעה אחת ב-3,000 שקל, והוא מקבל על זה עמלה של 390 שקל. בואו נחשוב כמה לקוחות הוא צריך בחודש בשביל להגיע להכנסה של 20,000 שקל בחודש. הוא צריך 51 לקוחות בחודש ו-612 לקוחות בשנה. עכשיו, בואו נניח שאתה פגז, אתה איש מחירות פנטסטי ואתה קילר מטורף. עדיין בשביל לסגור ולמכור ל-612 אנשים בשנה, אתה צריך לדבר עם כמה? אתה צריך לדבר עם 1,000, 2,000, 3,000 אנשים. תחשבו מה זה, זה מטורף, זה כמות מטורפת. זה משהו מאוד מאוד קשה. ובוא נדבר על התוצאות שהבן אדם מקבל, כן? איך אני אצליח להשיג לקוח מרוצה כשהוא יודע, כשאני יודע בסופו של דבר איזה תוצאות הוא מקבל, מה קורה עם המודעות בעיתונים, מה קורה עם העיתונים, יום למחרת עודפים עם זה דגים, כן? אז הדרך של נוסחת החופש לעשות 20,000 שקל בחודש, הנה המחשה, לקוח אחד משלם לך 4,000 שקל לחודש, תזכרו שזה כסף שהם כבר מוציאים על פרסום שהיום לא מביא להם תוצאות. אתה מוציא את העבודה הטכנית תמורת 1,000 שקל ושומר 3,000 אצלך. אתה ממשיך לקבל 3,000 שקל כל חודש, כל עוד הלקוח הזה נשאר איתך. אני תכף אסביר למה הוא ישלם לכם כל חודש מחדש, הכנסה מתחדשת. אז כמה לקוחות חדשים אתה צריך בשביל להרוויח 20,000 שקל בחודש? אז בוא נאמר, בחודש הראשון אתה מגייס את הלקוח הראשון, אתה מרוויח 3,000 שקל, חודש השני את הלקוח השני, חודש השלישי את הלקוח השלישי, וכך הלאה וכך הלאה, עד שאנחנו מגיעים בחודש השביעי ל-21,000 שקל בחודש. כמובן, בתנאי כמובן שאתה נותן שירות טוב, אתה מתייחס לאנשים יפה, ואתה משמר את הלקוחות שלך. אז חלק מכם אולי עכשיו חושבים, וואי, אבינועם, זה באמת נשמע נהדר, אבל אני לא איש מכירות, איך לעזאזל אני מחתים 5 עסקים שיעבדו איתי וישארו איתי גם כל חודש. אז אני אסביר לכם איך עושים את זה, ב4 צעדים פשוטים. אז הצעד הראשון, אתה מוציא עסק שזקוק לידים. הם כולם זקוקים ללידים. כולם זקוקים לידים. לידים זה בעצם פרטים של לקוח שפנה לעסק והוא מתעניין במוצר או בשירות שלו.
הצד השני זה אתה מציע להם ביקורת לאתר, אוקיי? ל-80% מהעסקים בארץ יש אתרים. פעם, עד לפני 5 שנים, רק ל-50% היו אתרים, היום כבר ל-80% יש אתרים, אבל בסקר שאמריקן אקספרס עשו לא מזמן, נכתב שם שמתוך ה-80% האלה שיש להם אתר, רק 10% מצליחים להביא לקוחות מהאינטרנט, ולכן האתר שלהם זאת נקודת כאב מאוד מאוד מרכזית, כי הם השקיעו כסף באתר וזה לא מניב להם תוצאות. אז מה שאתה צריך לעשות זה בצד השלישי, לתת להם ביקורת לאתר שלהם, ואז אתה מגיש להם את הביקורת על האתר, שהיא למעשה תוכנית פעולה, הצעת מחיר, מה לעשות, איך לשפר את הנוכחות שלך באינטרנט, והצעד הרביעי זה הם משלמים לך. אז בוא ככה, בוא נקפוץ את זה טיפה ברזולוציה יותר גבוהה, כי זה מאוד מאוד חשוב. הצעד הראשון זה למצוא עסק שצריך לידים, אתה יכול לראות את השקף הזה, יכולים לשים את השקף הזה, זה שם את הקוף הזה שצועק, אנחנו צריכים יותר לידים, כי זה פחות או יותר מה שאתה תשמע בכל עסק, מה קורה עם הלידים, אנחנו צריכים עוד לידים, אתם תשמעו את זה כמעט בכל עסק, כמעט בכל יום, ואני תכף אראה לכם גם כן 10 דרכים להשיג לידים עבורכם, עבור המיזם שלכם, אוקיי? אז הצד השני אתה מציע להם ביקורת לאתר, כמו שאמרתי, רוב העסקים הוציאו כסף על אתר אינטרנט והם לא רואים מזה תוצאות. הדבר הבא זה אתה מנתח את האתר שלהם לפי 5 פרמטרים שונים. והצד השלישי זה אתה נותן ביקורת לאתר שלהם. עכשיו, הביקורת לאתר היא לא רק מיידעת אותם לגבי הליקויים שיש להם, זה גם כלי שיווקי מהדרג הראשון, זה מכוון לנקודות הקרובות ביותר בעסק שלהם, ובעצם נותן להם גם את התרופה, הביקורת אתר הופכת את ההצלחה שלהם באינטרנט למשהו מציאותי שהם כבר מרגישים אותו. אז הצד הרביעי זה כמובן חותמים על ההסכם יחד איתך, אתה מוציא את העבודה לאנשים הטכניים, וככה אתה מקבל את הכסף כל עוד הלקוח נשאר יחד איתך, אוקיי? אז היום אנחנו סוגרים בערך 50% מהעסקים שמקבלים ביקורת מהאתר. אני לא מצפה מאף אחד, ממי שרק מתחיל להשיג את התוצאות האלה, אבל בואו נחשוב שמספיק לסגור 1 מתוך 5, ובמקרה ממש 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 גרוע, 1 מתוך 10. אז איך זה עובד? אתה יוצא ופוגש 10 בעלי עסקים שלא מרוצים מהנוכחות שלהם באינטרנט, תכף אני אסביר לך איך אתה מוצא אותם ממש ממש בקלות, אתה נותן להם ניתוח עומק בחינם על האתר, ומרכיבים אחרים על שיווק באינטרנט, בממוצע מתוך 10 אנשים האלה, בוא נגיד אם אתה רק תיתן את ההצעה, אפילו אל תהיה איזשהו איש מחירות אשף בעולם, רק תיתן את הביקורת האתר ואת התוכנית פעולה, אחד יחתום איתך ההסכם, והעסקה הממוצעת היא בדרך כלל 4,000 שקל לחודש. אז זה בדרך כלל עובד ככה, חודש ראשון אתה נותן 10 ביקורות לאתרים, אתה מחתים לקוח אחד, העסקה הממוצעת היא 4,000 שקל לחודש, אתה משלם נניח 1,000 שקל לאיש טכני כדי שיספק את השירות, ולך נשארים 3,000 שקל בחודש, כל עוד כמובן הלקוח הזה פעיל. זה כאן נושא של שירות לקוחות ושימור לקוחות. חודש שני, שוב פעם, 10 ביקורות לאתרים, אתה מחתים את לקוח מספר 2, עסקה נוספת של 4,000 שקל, אתה משלם עכשיו סך הכל כולל 2,000 שקל לאיש הטכני, כדי שספק את השירות, לך נשאר 3,000 ועוד 3,000, 6,000 שקל בכל חודש, כל עוד הלקוח הזה פעיל. וככה ממש אתה חוזר על התהליך בכל חודש שוב ושוב ושוב. ושוב כאן, הנה, זה הדיאגרמה של כמה לקוחות חדשים אתה צריך כדי להרוויח 2,000 שקל בחודש לפי השיטה של נוסחת החופש. עכשיו, בואו רגע נדמיין שאתה נותן יותר מ-10 ביקורות אתרים בחודש, ואתה סוגר רק 1 מ-10, כן? אז ככה בדיוק אתה תהנה מרווחים עודפים מעכשיו ולתמיד. אז אני רוצה ככה לומר איזושהי מילת הזהרה, המספרים האלה הם רק להמחשה, אני
לא אומר שאתם תרוויחו 20,000 שקל בחודש, אני רק רציתי להדגים כאן את השיטה ואיך היא עובדת. והנקודה הבאה שלי זה שגם ככה רוב האנשים לא יעשו שום דבר, ולכן הם גם לא השיגו תוצאות. אני חושב שזה ממש ממש טירוף, עם כל הידע והכלים שקיימים שם בחוץ, שאנשים לא נוקטים בפעולות כדי להשיג את את התוצאות שהם רוצים. עכשיו, אתם אולי רוצים לשאול אותי אם זה מציאותי או בכלל אפשרי, אז זה לא משהו שאני נורא נורא אוהב לעשות, אבל שלב, אם אתה יכול להעלות את השקף הזה, זה צילום של צ'קים שיש לי, שבסך של מעל 50,000 שקל, וזה צילום של צ'קים שלי מלקוחות שונים, אתם יכולים לראות שכל אחד מהם זה בסכומים שונים ומשתנים, כי הם עבור שירותים שונים שאני מעניק, אז זה משהו שאני כבר עושה 6 שנים. עכשיו אני רוצה לתת לכם 10 שיטות להשיג לידים בכל יום. אז 10 אסטרטגיות להשיג לקוחות בסביבה שלכם. הדבר הראשון זה כמובן חברים ומכרים בסביבה שלכם. אתם בטח מכירים בעלי עסקים שנמצאים בסביבה שלכם ושצריכים עזרה עם השיווק שלהם באינטרנט. אתם לא צריכים לבוא ולמכור להם, אתם רק צריכים לבוא ולהציע להם ביקורת לאתר שלהם. האפשרות השנייה היא קבוצות נטוורקינג, יש ארגונים כמו שפע, BNI, בכל עיר ועיר, בכל יום נפגשים בעלי עסקים לפגישות נטוורקינג, כולם טובים. בעלי עסקים שנמצאים בדפים 2, 3 ו-4 בגוגל, הם השקיעו כבר באתר אינטרנט, אבל הם לא מופיעים בעמוד הראשון. מי שלא מופיע לא רק בעמוד הראשון, אלא ממש בחמש תוצאות הראשונות, לא מקבל פניות מהאינטרנט. מודעות במקומונים, על זה אנחנו דיברנו. אתרים כמו גרופון, אתרים שמפרסמים, בעלי עסקים שמפרסמים בגרופון, זה אנשים שיש להם מוטיבציה למכור, אבל כל מה שהם יודעים לעשות זה רק למכור לפי מחיר, או למכור ממש ממש בזול, ולמכור ממש ממש בהפסדים. אם אתם תבואו ותיתנו להם שיווק חכם באינטרנט, זה מאוד מאוד יעזור להם. כמובן, הכלי הבא זה פייסבוק, אני חושב, אני לא ארחיב לפי זה, כולם מכירים את הכוח של הרשת החברתית הזאת. כנסים מקצועיים, בכל שבוע ישנם עשרות כנסים ברחבי הארץ. אנשי מפתח, מי זה אנשי מפתח? רואי חשבון, יש שיתופי פעולה עם כמה רואי חשבון, שלמעשה אני משווק את עצמי ללקוחות שלהם, תמורת איזשהו הסכם של חלוקת רווחים יחד איתם. ומכתבים, לשטוח, כן, המכתב הישן עם הנייר והבול, יש מכתבים שעובדים ממש ממש טוב, ששולחים אותם לעסקים, והם חוזרים אלינו כדי לקבל ביקורת אתר, וכמובן, כל האסטרטגיות האלה במקביל. אז אלה 10 שיטות להשיג לידים כל יום. עכשיו השאלה שלי זה, האם אתם רואים את עצמכם עושים את זה? אז אם אתם רואים את עצמכם עושים את זה, אז אני רוצה קצת ככה להסביר קצת יותר מהניסיון שלי לפחות. אני מקווה שאין פה אף אחד פה שיפגע, זה לא משהו אישי, אנחנו מדברים פה ביזנס. אם אתם רואים את עצמכם עושים את זה, אני רוצה לומר שלא כל הלקוחות נולדו שווים. ישנם בעלי עסקים שכדאי לעבוד איתם, ואחרים שלא כדאי לעבוד איתם. כלל האצבע הוא היקף העסקה. זאת אומרת, אני שואף לעבוד עם עסקים שהיקפי העסקה שלהם גדולים. אני אדגים. למשל, אם אנחנו מדברים על מעצב שיער, כן, ספר, כן, לצורך העניין, בדרך כלל העסקה שלו היא בהיקף מאוד מאוד נמוך. גם אם הוא עושה צבע וגוונים ומה שזה לא יהיה, זה יהיה 300-400 שקל עסקה שאחד פעמית. אותו הדבר במסעדה, גם מסעדה שהיא טופ של הטופ, 400-500 שקל עסקה אחת פעמית, בדרך כלל ברוב המסעדות זה פחות מזה. בעלי מקצוע, אתה יגיע אליך אינסטלטור, אתה תשלם לו 350 שקל וזהו, הרי רוב הסיכויים שהוא לא יחזור אליך הביתה. אז אלה אנשים שלא כדאי לעבוד איתם, כי היקף העסקה שלהם הוא מאוד מאוד נמוך, וברוב המקרים הלקוח שלהם הוא חד פעמי, ויהיה לך קשה להצדיק את ההוצאה ואת ההשקעה בשירות שלך ובפרסום, אם זה
עם אלה היקפי העסקאות שלהם. אז עם איזה עסקים כן כדאי לעבוד? אז יש שש קבוצות גדולות כאלה, שיש בתוכם עוד מאות מאות עסקים, אבל אני ככה ניתן את זה בקווים כללים, שכדאי לעבוד איתם. אז השש קבוצות האלה קשורות לבתים, מגורים, בריאות, קוסמטיקה, שירותים מקצועיים ואירועים בחיים. עכשיו אני אסביר, בתים ומגורים זה כל מה שקשור לרכישת דירות, או דברים שהם ליד הרכישת דירות, השקעות בנדלן, ייעוץ למשכנתאות, דברים שקשורים לבריאות, ניתוחים אסתטיים, רופא שיניים, טיפולים קוסמטיים, שירותים מקצועיים, מנהלי תיקים פיננסיים, אירועים בחיים זה יכול להיות חתונות, או בר מצוות. מה המכנה המשותף של כל התחומים האלה שאני מניתי כאן עכשיו הוא שהיקפי העסקה הם בדרך כלל של כמה אלפי שקלים. אז הנה דוגמה אחת, אולם חתונות, כן, הוא משיג לקוח אחת, בוא נאמר שזאת חתונה מאוד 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 צנועה, כן, אני לא מכיר כאלה חתונות, אבל נאמר 70 אלף שקל, בדרך כלל זה פי 2, 3 ו-4, זה מטורף מה שקלות מוכנות להשקיע על החתונה שלהם. צריך להיזהר, כשאני אומר קלות, כן. זה בדרך כלל הקלות שמושכות ליותר הוצאות האלה בחתונות. ועסק נוסף לדוגמה זה רופא שיניים. רופא שיניים בדרך כלל העסקאות שלו הם של כמה אלפי שקלים. אז בוא נאמר שהוא סוחר את השירות שלכם. עם הלקוח הראשון הוא מקבל החזר על ההשקעה. עם הלקוח השני הוא כבר מרוויח כסף. הלקוח השלישי והרביעי כבר יש לו רווח יפה. לקוח חמישי, עשירי, 20, הם לא ירצו לעזוב אתכם לעולם. אז שאלה מתבקשת, למה שהם ישלמו על שיווק באינטרנט? כי הם מקבלים החזר מטורף על כל מה שהם משקיעים. עכשיו שיש לכם דרך להשיג אינסופית, כמות אינסופית של לידים, אני רוצה להסביר לכם שוב את התהליך, כשאתם קצת תהיו יותר בפוקוס, על איזה תחום ואיזה עסקים אתם רוצים לעבוד איתם. אז כמו שאמרתי, ארבעה צעדים פשוטים, הצעד הראשון, אתה מוצא עסק שזקוק ללידים, הצעד השני, אתה מציע להם ביקורת לאתר בחינם, הצעד השלישי, אתה נותן להם ביקורת לאתר, הצעד הרביעי, הם משלמים לך. עכשיו, כשאתם שמעתם ממני על ההזדמנות הזאת, יש לכם שתי אפשרויות. יש לכם אפשרות לקחת את מה שנתתי לכם עכשיו ולעשות את זה בעצמכם, זאת האפשרות הראשונה, והאפשרות השנייה זה לקבל ממני ומהצוות שלי את כל הקיצורי דרך. אז בוא נאמר שאתם בוחרים באפשרות הראשונה, ואתם מגיעים לפגישה עם הלקוח, והוא נניח שואל אתכם מה אני צריך לעשות באתר שלי, איך עובד הפרסום בפייסבוק, אם אתם לא יודעים את התשובות לשאלות האלה, זה עלולה להיות סיטואציה מאוד מאוד מביכה. האפשרות השנייה זה כמובן לעבוד יחד איתנו, ואז אתה כבר מגיע מאוד מוכן, אתה יודע, יש לך את כל התשובות, הנה חמשת הדברים שאתה צריך לשפר באתר שלך, זאת הנוסחה לאימייל שאתה צריך להוציא ללקוחות שלך כל שבוע, ככה צריך להיראות דף הנחיתה שלך, זה כשאתם עובדים יחד איתנו. אז אם אתם בחרתם באפשרות מספר אחת לעשות את הכל בעצמכם, אז זה הזמן שלנו להיפרד. ואם אתם, מעניין אתכם לשמוע איך אתם תוכלו לעבוד יחד איתי ועם הצוות שלי, זה מה שאני עכשיו הולך לספר לכם. אז אני הולך לתת לכם בתוכנית הזאת שנקראת נוסחת החופש, חמישה כלים חיוניים להתחלה מהירה. הדבר הראשון שאני נותן לכם זה מה שאני קורא לו מקצוען מהרגע הראשון. מה זה אומר? שאתם מקבלים את ההכשרה הכי טובה כתוצאה מהניסיון שלי בעבודה בשש שנים עם מאות עסקים בשיווק באינטרנט, לדעת בדיוק איך שיווק של עסקים, שיווק דיגיטלי של עסקים, איך כל זה עובד. ההדרכה הזאת היא מגיעה אליכם, חלק היא אונליין, חלק היא במפגש פרונטלי, יש 8 הדרכות בסך הכל, ואתם בסופו של דבר מקבלים בעצם תעודה מטעם המכון לשיווק. הדבר הבא שאתם מקבלים זה תמיכה ממני ומהצוות שלי למשך 6
חודשים. אנחנו באמת רוצים שתצליחו. התמיכה הזאת זה לא משהו שנעשה כלאחר יד. אני רוצה שאתם תעבירו אליי את כל ביקורת האתרים שאתם מעבירים. אתם מקבלים גישה לדבר טלפונית עם הצוות שלי. אז סך הכל השווי של ההטבה הזאת היא 10,000 שקל ו-500 שקלים. המרכיב השני שהוא סופר קריטי וחשוב לגיוס לקוחות נקרא מכונת מחירות משומנת היטב. זה בעצם מסלול שיווקי מוכן עבורכם שהוא כולל דף נחיתה עם התוכן, עם כל התוכן בפנים. זה תוכן שלקח לי שנים לפתח אותו ואני יודע שהוא עובד ומביא תוצאות. וחוץ מזה, חוץ מדף הנחיתה, אתם מקבלים גם כן אתר אינטרנט עם התכנים מוכנים בפנים, תכנים שמניעים אנשים לפעולה. ככה שאתם לא רק נראים כמו מקצוענים, אתם מקבלים גם כן את כל הכלים שאתם צריכים כדי להשיג את הלקוח הראשון והשני והשלישי שלכם. סך הכל השווי של ההטבה הזאת הוא 27,500 שקלים. בנוסף, המרכיב השלישי שאתם מקבלים הוא מסמכים וחומרים מוכנים לשימושכם. מה זה אומר? זה הסכמים עם הלקוחות, אוקיי? זה דוח ביקורת אתר, בדיוק איך הדוח, הצעת מחיר בנויה, איך היא צריכה להיראות, ואיך אתם צריכים להגיש אותה לבעל העסק, הלקוח הפוטנציאלי. וכמובן, דבר שלישי, זאת רשימת ספקים איכותיים, אנשים שאנחנו עובדים איתם, אנשים שהם לא רק נותנים שירות טוב, הם באמת בעלי ברית ושותפים אמיתיים לדרך. הסך הכל, השווי של כל ההטבות שאתם מקבלים הוא 56,100 שקלים, וחוץ מזה, אנחנו כרגע, בגלל שתמיד יש את השיקול של יש את השיקול של כמה אנשים אפשר לקבל בשביל שנוכל באמת לתת, שאני והצוות שלי נוכל לתת תמיכה באמת טובה. נכון לעכשיו אנחנו יכולים לקבל רק 85 אנשים. כשבדרך לכאן הייתה לי שיחה עם מייקל שהוא מנהל את המחירות, הוא אמר שכבר 3 נרשמו. אז מה אם הייתי אומר שאני נותן את זה בחינם? זה היה מעניין אתכם? אז האינסטינקט שלנו הוא להגיד כן, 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 כן. אבל אני רוצה להגיד לכם שאני בתחילת הדרך, אני חשבתי שזה מה שאני צריך לעשות, שאנשים פונים אליי ואומרים לי, אני צריך את העזרה שלך, תעבוד איתי עד שאני אעשה כסף ואז אני אשלם לך. מה שקרה זה שאני באתי והשקעתי מהזמן שלי, מהידע שלי, מהניסיון שלי, השקעתי באנשים, ונחשו מה? הם לא עשו שום דבר. ולא יצא לאף אחד שום דבר מזה. אם אתה לא משקיע שום דבר, אתה גם לא תעשה שום דבר. ואני באמת רוצה שתעשו כסף כמה שיותר מהר, ואני רוצה לתת לכם אתגר, אוקיי? תצטרפו לתוכנית. תעבדו עם השיטה, תשיגו את הלקוח הראשון שלכם תוך 60 יום, תשלחו לי המלצה על התוכנית ותקבלו ממני חופשה זוגית באילת, כולל כרטיס טיסה. אז לאלה שרוצים לדעת איך אנחנו עכשיו תכלס מתקדמים, לפני שאני אספר לכם מה המחיר, אולי חלק מכם כבר יודעים משהו, אם אתם לצורך העניין עכשיו תרצו לקחת איזשהו קורס הכשרה של משהו אינטרנטי, נניח תרצו ללמוד איך עכשיו עושים קידום אתרי, משהו שהוא נורא נורא טכני. זה יעלה לכם ברוב המכללות בארץ 12,000 שקל, וזה, אגב, תשאלו כל מי שלקח כזה קורס, זה לא מבטיח שאתם תמצאו עבודה בתחום הזה. בטח ובטח לא מלמדים שם איך משיגים לקוחות. אני יודע שאני באופן אישי, אני השקעתי עד היום בהשכלה שלי, ובלימודים שלי לפחות 2,000,000 שקל. אם אתם תרצו עכשיו לקחת זיכיון, שזה דומה מאוד למה שאני נותן כאן, תרצו עכשיו להיכנס לאיזשהו זיכיון של איזשהו רשת, לקבל את כל הכלים, זה יעלה לכם 130,000 שקל. וכמו שאמרתי, סך הכל ההטבות שאתם מקבלים, השווי שלהם הוא 56,100 שקלים. אז
בונוסים נוספים למי שבוחר להצטרף אליי היום, זה בונוסים של קולגות שלי שמעניקים אותם לכם היום. זה בונוס שנקרא Digital Mastermind של אדם טל, קולגה שלי. הוא נותן כאן 4 תוכניות שונות. התוכנית הראשונה היא המפעל, זה בעצם תוכנית שמראה לכם איך לייצר מוצרי מידע רבי מחר. הצינורות זה דרך לשמור על הרווחיות בעסק. תוכנית שנקראת המשגר, איך בעצם להשיק מוצרים באינטרנט, בדומה מאוד למה שעשיתי בימים האחרונים. והכספומט זה תוכנית שמראה לכם איך ליצור שיווק קטלני באימייל. אמיר לוי נותן לכם קורס ליצירת פרופיל מקצועי ושיווק בלינקדאין. לינקדאין זאת רשת חברתית עסקית שמעט בעלי עסקים משתמשים בה ומכירים אותה, אבל יש שם כבר מעל מיליון ישראלים, וזאת דרך טובה להגיע לאנשים שיש להם הכנסה גבוהה, בממוצע אנשים הכנסה גבוהה, הם אנשים שמשתמשים בלינקדאין, וכמובן ככה להגיע ללקוחות פוטנציאליים. עוד קורס שאתם מקבלים זה של נחמה שור, זאת בעצם הדרך ליצירת שיתופי פעולה מנצחים, הדרכים שאנחנו בעצם יכולים להשיג לקוחות מבלי להוציא הון על פרסום. בקורס הזה יש סרטוני הדרכה קצרים, צ'קליסטים, דפי הנחיה וכמובן דוגמאות מלאות. אז השווי ההטבה הזאת הוא 397 שקלים. אז כמו שאמרתי, סך הכל ההטבות שאתם מקבלים 56,100 שקלים. כמו שאמרתי, קורס מקצועי יעלה לכם לפחות 12,000 שקל. בסך הכל, כל מה שעולה לכם מהתוכנית הזאת היא 4,990 שקלים. ואם אתם רוצים לחסות את זה בתשלום אחד, אתם יכולים לחסוך עוד 580 שקלים ולשלם 4,410 שקלים. המחירים האלה כוללים מע"מ כחוק. אם אתם מעוניינים לחסות את זה ב10 תשלומים שווים, אפשר לעשות את זה גם. כל תשלום הוא 490 שקלים. אז למי שככה קצת מפחד וחושש, אז אני רוצה לומר לכם, לספר לכם על האחריות שאני נותן. נותן אחריות משולשת. האחריות המשולשת שאני נותן היא כזו. קודם כל, אם אתם תתקלו בקשיים, אני והצוות שלי, אנחנו נעשה הכל כדי שאתם תצליחו. זה, קודם כל, זה דבר ראשון. זה מאוד חשוב לי להגיד. הדבר השני, אם אתם לא תהיו מרוצים מכל סיבה שהיא, כל מה שאתם צריכים לעשות, לפנות אליי, למישהו אחר מהצוות שלי, ואנחנו נחזיר לכם את כל הכסף חזרה, פשוט נבטל את העסקה ואנחנו ניפרד כידידים. אני לא מכריח אף אחד להיות לקוח שלי. מאוד מאוד חשוב לי לשמור על השם שלי ושהלקוחות שלי יהיו מרוצים. הדבר הנוסף זה אם אתם תעניקו 10 ביקורות לאתרים, כלומר, תפגשו ותיתנו הצעות בסך הכל 10 בעלי עסקים, 10 בעלי עסקים, ולא תצליחו לסגור עסקה אחת, גם אז במקרה הזה אני אחזיר לכם את הכסף. כנראה שהתחום הזה הוא לא בשבילכם. אם אתם מתוך 10 בעלי עסקים שאתם מעניקים להם ביקורת אתר, אתם לא סוגרים אף אחד. אז אתם מוזמנים להתחיל היום. ספי, אתה יכול לפרסם את הקישור כבר לדף. אתם תוכלו לראות את כל הנתונים שם שחור על גבי לבן, לקרוא את הפרטים, גם כן לראות מה אנשים שהשתתפו במחזור הקודם, מה הם מספרים, מה הדרך שהם עשו, והנה שהוא סיכום כללי של מה שאתם מקבלים. אז קודם כל אתם מקבלים הכשרה מקצועית יסודית, 8 הדרכות, חלק אונליין, חלק בפנים מול פנים. מקבלים תמיכה לחצי שנה ממני ומהצוות שלי. אתם מקבלים מכונת מחירות משומנת היטב, זה אומר דף נחיתה, כלומר מסלול שיווקי מוכן, ואתר אינטרנט עם כל התכנים, תכנים שכבר עובדים ומביאים תוצאות שנמצאים בהם. הדבר השלישי זה מסמכים עסקיים מוכנים, הצעות ללקוחות, הסכמים עם לקוחות, רשימות ספקים מוכנות. את כל זה אתם מקבלים ברגע שאתם מצטרפים לתוכנית. עכשיו, אני בטוח שחלק מכם יש לכם שאלות, אז אם יש לכם שאלות,
אתם יכולים לכתוב אותם בצ'אט. אני בינתיים אענה כאן על כמה שאלות שאולי מטרידות אנשים אחרים שנמצאים יחד איתי על הקו. אז הרבה מאוד אנשים בטח חושבים, אוקיי, אין לי ניסיון בתחום, איך אני יכול לעשות את זה? אתם יודעים, זה תמיד השאלה של הביצה והתרנגול. גם כשאני השגתי את הלקוח הראשון שלי, לא היה לי ניסיון בתחום. אבל אני רוצה להגיד לכם משהו כזה, כן? אם אתם צופים בי עכשיו, כן? אם אתם עכשיו רואים אותי, רוב הסיכויים שיש לכם עכשיו יותר הבנה וידע בשיווק באינטרנט, ממה שהיה לי לפני 6 שנים כשאני השגתי את הלקוח הראשון שלי. הרבה מאוד אנשים אומרים, אוקיי, אין לי ידע טכני, אולי עדיף להשקיע שנה שלמה בקורס לקידום אתרים נאמר. אני רוצה להגיד לכם כזה דבר, אל תבלבלו בין יכולת טכנית לבין יכולת שיווקית, אוקיי? יש מאות אלפי טכנאי אינטרנט, אבל מעט מאוד אנשים שיודעים למכור את השירותים האלה, ובדיוק לזה התוכנית הזאת היא נועדה. היא נועדה להראות לכם איך אתם יכולים לשווק ולמכור את השירותים האלה בשיא המהירות ובקלות הכי הכי גדולה, אוקיי? ונקודה מאוד חשובה זה שבעלי עסקים, הם לא רוצים לדבר עם טכנאים, הם רוצים אנשי שיווק, הם רוצים אנשים שיודעים לשווק ויודעים להציע להם את הדרך הנכונה לקדם את העסקים שלהם. מי שחושב שהתוכנית הזאת יקרה לו, תאמינו לי, אם זה יקר לכם, אם ההצעה הזאת היא כבדה עליכם, אני לא רוצה להיות זה שנאמר, נקרא לזה, שונא את הביטוי הזה, לוקח את השקל האחרון. אגב, אין כזה דבר השקל האחרון, כסף זה הדבר שהכי קל להחליף אותו. תמיד אחרי השקל האחרון מגיע השקל האחרון, אחרון, אחרון, אוקיי? אין כזה דבר, אבל באמת אם אתם דחוקים ברמה הכלכלית, לכו, תסדרו את העניינים הפיננסיים שלכם קודם, אני לא רוצה להיות זה שמכניס אתכם ללחץ כלכלי, אבל בואו רגע נדבר דוגרי, כמה יעלו לכם כל הדברים הבאים, אם אתם עכשיו תצאו לשוק ותעשו אותם באופן עצמאי, כמה יעלה לכם להקים אתר אינטרנט, דף נחיתה, עזבו את הברזלים, כן, הדף נחיתה ואתר אינטרנט, התכנים בתוך הדף נחיתה ובתוך הדף אינטרנט, מישהו שיכתוב לכם אותם, ועשה גם כן עבודה טובה שמניעה לפעולה, חומרים שיווקיים מוכנים, כן, הסכמים מוכנים, אתם, בוא נאמר, כמה יעלה לכם עכשיו אם אתם תצאו לשוק ותרצו ליצור את הדברים האלה מאפס. אני מניח שזה יכול לעלות לכם 50, 60, 70 ואפילו 100,000 שקלים. אז בואו ניתן לדוגמה, בואו לצורך העניין אתם מצטרפים לתוכנית ובואו נלך על תרחיש הכי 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 פסימי שיש. נניח לצורך העניין אתם מצטרפים לתוכנית ואתם מחליטים שאתם משקיעים בתוכנית בתשלומים. נניח אחרי 3 חודשים אתם משיגים את הלקוח הראשון והוא בסך הכל משלם לכם 2,000 שקל לחודש, אוקיי? אז עד עכשיו, מה ששילמתם עבור התוכנית היה 1,470 שקלים, ובחודש השלישי, בסך הכל הרווחת 530 שקלים. בחודש הרביעי, כן, אתה משלם שוב 490 שקלים על התוכנית, אבל הפעם אתה מרוויח כבר 1,510 שקלים. בחודש החמישי, אתה מגייס עוד לקוח שמשלם לך 2,000 שקל, ובחודש החמישי אתה משלם עוד 490 שקלים. כן, הפעם אתה כבר מרוויח 3,510 שקלים, וכך הלאה וכך הלאה. וכמו שאני אמרתי לכם, האחריות שלי, כן, אם אתם באמת לא תשיגו, אחרי שאתם תיתנו 10 ביקורות אתרים, לא תשיגו את הלקוח הראשון, אז כנראה שזה לא מתאים לכם, ואנחנו נחזיר לכם את כל הכסף חזרה. לאלה שחושבים שבן או בת הזוג שלי בחיים לא ירשו לי לעשות את זה, קודם כל אני רוצה לומר כזה דבר, אם הם לא ירשו לכם לעשות את זה, ונורא נורא יתנגדו לזה, עדיף שלא תעשו את זה. בוא נגיד ככה, אני לא רוצה ליצור כאן איזשהו בלגן בבית שלכם. אני רוצה לספר לכם משהו שלי, אישי שלי. אתם ראיתם קודם את התמונה של אשתי שרית. אני בהחלטות עסקיות, דברים שקורים בעסק שלי, בנושא של השקעות, אני כבר לא משתף את אשתי. מהסיבה הפשוטה זה שהיא שכירה,
היא עובדת במשרד החינוך, היא מנהלת בית ספר, וכשאני מדבר איתה על כמה כסף אני הולך להשקיע בזה, ומה אני הולך לעשות פה ושם, הרבה פעמים זה מכניס אותה למתח ולפחד, ואני בדרך כלל מקבל הוצאה, אני מקבל כאילו את התוצאה מאוד מאוד שלילית ממנה, אז אני כבר לא משתף אותה בדברים האלה, אבל אם תהיה התנגדות, כמו שאמרתי, אם תהיה התנגדות חריפה מבין או בת הזוג שלכם, עדיף שלא תעשו את זה. מי שחושב שעכשיו הזמן הוא לא מתאים, עדיף לחכות. בואו אני אומר לכם כזה דבר, למה אתם בדיוק מחכים? כן? למה אתם מחכים? הזמן שלכם עכשיו הוא עכשיו. אחד מהאנשים שנרשמו כבר לתוכנית, אמר כזה דבר, הוא אמר שהוא מצטער שהוא לא עשה את זה לפני חצי שנה, כשהצעתי להצטרף בפעם הראשונה, כי זה משהו שהוא ממש ממש רצה להיכנס אליו, ולא קרה איתו שום דבר בחצי שנה הזאת. אז הזמן הוא עכשיו, ובאמת השאלה היא מה אתם יכולים להרשות על עצמכם לחכות. אז אתם יכולים לראות על המסך סיכום כללי של כל מה שאתם מקבלים, כמובן, בנוסף לזה אתם מקבלים בונוסים נוספים. משהו כאן שאני שכחתי להביא ככה מרוב ההתרגשות פה, זה רציתי לומר שהראשון שנרשם היום בערב הוא מקבל טאבלט במתנה, השני והשלישי מקבלים ממני ארוחת בוקר זוגית במתנה. אולי אם תהיה הזדמנות אז יביאו לי פה את הטאבלט ואני אראה אותו, נמצא בתיק שלי שם. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה אני רוצה להכניס פה לשידור את עומר בר. עומר בר הוא מומחה לשיווק עסקים בפייסבוק, והוא בעצם הקים עסק ממש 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 בנישה הזאת, והוא יכול לספר לכם על הדרך שהוא עשה עכשיו בשנתיים האחרונות בצורה, הוא צמח בצורה פנומנלית. אז עומר, בוא, אתה יכול, אתה מחובר? מתנה. אוקיי, מתנה. לא, זה לראשון שמצטרף. אני אגב, אני גם לא מוציא את זה מהקופסה, אני אשאיר את זה גם כן בקופסה כזה, כי זה תמיד יותר מזמין בתוך הקופסה. אני יכול את זה, אם אני אשלם עכשיו, אתה מקבל כרטיסי אשראי? כן, עכשיו, אז כן. אז שנייה, אני, לא, הכרטיס אשראי שלי שם, אז אני לא אעשה את זה, אבל מה נשמע, אומר? האמת שמצוין. כן? כן, אני פעם ראשונה שאני בטוק שואו. אתה בטוק שואו? זה פעם ראשונה שאני מראיין בטוק שואו. וואלה. אבל זה לא בבוקר, זה הבעיה היחידה. נכון. תוכניות בוקר זה רק לאנשים שאין להם מה לעשות, רק אולי לסחירים, עקרות בית, אנחנו בתחום אחר לחלוטין. תחום אחר לחלוטין. אז אומר, בוא ספר לי קצת מה אתה עושה, איך בכלל התגלגלת למה שאתה עושה. אז התחלתי לפני, בתחום של השיווק באינטרנט, התחלתי לפני שנתיים וחצי, שלוש, עד לפני שלוש שנים, עד לפני שנתיים, האמת, בדצמבר אני חוגג שנתיים שאני עושה את מה שאני עושה. הייתי צלם, למדתי באוניברסיטה, באקדמיה, וככה זה היה איזשהו עיסוק סטודנטיאלי, והעיפו אותי מהאוניברסיטה, לדאבונה של האמא הפולניה שלי, והתחלתי לעסוק בזה במשרה מלאה, בצילום, ובעצם נתקלתי בקושי הזה של איך אני צריך לשווק את עצמי, כי אני מאוד כישרוני, אני יודע לצלם, אני יודע עם איזה לקוחות אני רוצה לעבוד, אבל מאוד קשה לי להגיע אליהם. והתחלתי ככה להשתפשף ומצאתי כל מיני דרכים שונות, וקודם כל לבנות אתר אינטרנט, ואז לבנות אותו עוד פעם, ואז לבנות עוד פעם, ובגרסה הרביעית או חמישית אז באמת פגעתי בדבר הזה. וככה הגעתי גם לפייסבוק, ושנפלו לי התובנות האלה, אמרתי, אוקיי, יש עוד קהל מאוד גדול של צלמים שרוצה לעשות אותו דבר בדיוק, הם רוצים לדעת איך לשווק את העסק שלהם, איך לעשות כזה דבר בצורה מקצועית. ולפני שנתיים בדיוק השקתי את הקורס האינטרנטי הראשון שלי, שקראו לו צילום מתחביב למקצוע, וזה היה בדיוק חודשיים אחרי שקראתי את התנ"ך של המשווקים האינטרנטיים ושל בעלי עסקים, שזה שבוע עבודה של 4 שעות, 4-hour work week. כן. ואז אתה שומע, זה ספר שנורא, זה אגב, זה ספר של טים פריס שהוא כתב, נכון. איך הוא בעצם מצא את הכותרת לספר, הוא העלה קמפיין בגוגל אדוורדס, והוא ראה מה קיבל הכי הרבה קליקים, ככה הוא בחר את הכותרת לספר שלו. ואגב, הוא עובד הרבה מאוד שעות בשביל לקדם את ארבע שעות. הוא אומר שכל החיים יצחקו עליו על זה שהוא אומר שהוא עובד רק 4 שעות, כי הוא לא עובד כבר 4 שעות. אגב, את הכריכה, את העיצוב שלה, הוא העמיד כמה כריכות שונות בחנות, וראה לאיזה מהם אנשים מושיטים את היד, וככה הוא גם בדק את זה.
אז הנושא הזה של שיווק הוא... סליט טסט. בדיוק, כן, A-B טסטינג על כותרות של... זה על עטיפות של ספרים. אז קראתי את הספר, וזה היה בנובמבר. בדצמבר התחלתי לכתוב את הפוסט הראשון שלי, וככה התחלתי את ההתנאה הזאת של הקורס האינטרנטי. אז אתה בעצם בחרת לעצמך נישה, אגב, זה גם מתחבר למה שהיה קודם, מהצלמים של, בעיקר של חתונות או בכלל? ידעתי שאני יכול לעזור לצלמים בכל התחומים. צילום חתונות זה היה משהו שיותר קרוב אליי, אבל זה נישה שהיא קטנה מספיק, כדי שאני אוכל לעזור לכולם. אגב, זה גם דרך מאוד מאוד מהירה להתחיל בתחום הזה, ללכת בוא נגיד מהצער, ולקחת איזשהו תחום, איזושהי נישה מאוד מאוד קטנה, ואז להפוך מהר מאוד לדמות מאוד מאוד דומיננטית. נכון, נכון. ובמיוחד, הצורך שלי זה היה שכשאני התחלתי לפני 5-6 שנים, לא היה שום דבר בתחום הזה. היה קצת בארצות הברית, הדרכות וכאלה, אבל היה וקום אדיר שאף אחד לא נכנס אליו. ודווקא בגלל שהגעתי משם, ידעתי מה הצורך והכרתי את הדברים האלה. ואני בטוח שכל בן אדם ובן אדם נמצא גם הוא באיזשהו מקום שהוא אומר, אוקיי, מה אני צריך לעשות כדי להתקדם עם הדברים שאני רוצה לעשות, עם הכישרון שלי, עם התחביבים שלי. וזאת היא ההזדמנות האדירה, כי יש צמא בכל נישה כמעט, וזה בכלל לא משנה לאיפה הולכים. אני פשוט הלכתי לאזור שהרגשתי אותו הכי בנוח והכי קרוב אליי, וגם היום, כל פעם שאני נכנס, זה תמיד לנישה, לאיזשהו נישה קטנה, שאנשים לא פעילים בה. ברגע שאני מבין את הקטע, אז מאוד קל ללכת ולהכפיל את זה, והיום אני לא פונה רק לצלמים, אלא גם למעצבים ולאנשים יצירתיים, וכבר לכל סוגי בעלי עסקים. זה ממש לא משנה, ברגע שאפשר לפתור בעיה של בן אדם אחד, וזה באמת היה הניסיון הראשון שלי, עכשיו נזכר, שליוויתי חבר שהוא צלם, לפני שעשיתי את כל השיווק ואת כל הדברים הדיגיטליים, פשוט ליוויתי אותו ונתתי לו את הטיפים שלי, של מה שעזר לי, וראיתי את השינוי שזה גרם לו מול העיניים, ואז אמרתי, אוקיי, את התהליך הזה בדיוק, אני הולך לקחת ולהפוך אותו לקורס אינטרנטי. ושיווקתי את הקורס הזה במשך חצי שנה, והלך מעולה, באמת אחד הדרכים ששיווקתי זה בעזרת פייסבוק, ואמרתי, אוקיי, השלב, מה זה קורסים אינטרנטיים? בקטנה, נקפוץ עכשיו, נעשה את הקופה הגדולה, הנה הולך לבוא המיליון הראשון, או לפחות 100,000 שקלים מהשקה של מוצר, והאמת שהפעם השנייה הייתה פלופ רציני. השקעתי בזה 3 חודשים של עבודה, ויצאתי בסוף break even, וזה קצת החזיר אותי אחורה, וזה די מצחיק, כי אמרתי לך בהתחלה איך הכל קרה כל כך מהר, ונפלתי לאיזושהי תקופה כזאת שפתאום לא הייתי כל כך בטוח בעצמי. ואני בטוח שזה היה קורס מעולה, וקיבלתי פידבקים טובים, וזה מזכיר לי עוד מעט שאולי אני ניתן אותו גם בתור בונוס לאנשים שמצטרפים לתוכנית שלך, תזכיר לי את זה, נעלה את זה אחר כך. וזה קצת פגע לי בביטחון, ואז התחלתי להסתכל על האופציות האחרות של מה שאני רוצה לעשות, ואמרתי, יש לי יכולת אדירה לעזור לעסקים לשווק, והרבה פעמים אני פונה לעסקים שהם מאוד קטנים. זאת אומרת, צלם שהוא נמצא בתחילת הדרך, הוא אולי בקושי עוסק פטור, אולי הוא עדיין בכלל לא עצמאי, הוא רק שכיר והוא רק מפנטז על הדבר הזה. ולעומת זאת ללכת לחברת הפקות בתחום הצילום, שיש להם מחזור של כמה מאות אלפי שקלים, אולי כמה מיליונים. למי אתה ממליץ ללכת? למי שיש להם כסף. אוקיי, בסדר, אוקיי. לא, למי שיש להם כסף, כי המאמץ שהייתי צריך להשקיע בעצם בלפנות למישהו שהוא בתחילת הדרך ולשכנע אותו להוציא את הכסף, היה קשה. אבל לעומת זאת ללכת לחברה שיש להם כבר, או לעסק שהוא יציב ועובד טוב, זה שאני אבוא ואשפר להם 1% או 5%, או רק יבוא ויעשה סדר במה שהם עושים היום, זה שווה להם הרבה מאוד כסף. והגילוי הזה, זה היה בערך לפני איזה שנה, שהבנתי שאני יכול לעזור לעסקים גדולים לפתור בעיות גדולות. שזה שווה הרבה מאוד כסף. וזה אחד מהדברים נראה לי שגם מאוד נוגע בדברים שאתה מלמד, שתמיד מחפשים כזה על אני אעשה איזה מיזם, אני אמכר איזה משהו באיביי, אני אעזור לאמזון. כן, הכל, בוא נגיד, הדברים הקטנים, אתה חושב... כן. אגב, הניסיון האינטרנטי הזה, אני כשאני התחלתי בהתחלה עם שיווק מוצרי מידע, זה היה בהתחלה שבתקופה הזאת שהייתי נורא נורא בחובות, ויצרתי איזשהו מדריך, והעליתי אותו לאינטרנט, תמורת 50 או 60 שקל, אז לא היה חוק הספאם, אז הלכתי, שלחתי איזה רובוט שסרק והשיג איזה 40,000 כתובות אימיילים, כן, שפוזרו באתרים, והתחלתי לשלוח להם, דרך השרת דואר שלי. חשבתי פנטסטי, אוקיי,
מתוך ה-40,000, אם רק 400 ייכנסו ויקנו, אני כבר אעשה מזה 20,000 שקל וזה, אחרי כמה דקות, אחרי איזה שעה שזה רץ ככה, מתקשר אליי האיש על האתר שלי, אומר, דפוק, מה אתה עושה? הורידו לנו את כל השרתים, גילו שאני שולח ספאם מהמחשב במשרד, אז הבנתי ש... ראיתי אחר כך נכנסו שתיים או שלוש עסקאות, הבנתי שעקרונית זה עובד, אבל אם זה עובד ב-50 שקל ועובד ב-100 שקל, למה שזה לא יעבוד ב-1,000 שקל וב-2,000 שקל וב-20,000 שקל? נכון, ואני יכול להגיד לך כזה דבר, יש עכשיו הרבה השקות של מוצרים שאומרים לך הכנסה פסיבית, ובוא תעשה מוצרי מידע, ובוא תארוז את המוצר שלך ב-50 שקלים, ב-500, ב-5,000 שקלים, ותהיה מיליונר. אני מומחה בפיתוח של מוצרים דיגיטליים, אני עוזר לעסקים אחרים לפתח את זה. זה עבודה קשה. זה עבודה קשה. זה לא רק עבודה קשה, זה גם כן כשאתה מוכר את המוצר מידע, ברוב המקרים אתה מוכר אותו פעם אחת, וזהו, בן אדם... קנה את המוצר פעם אחת, הוא שילם את כמה מאות שקלים, וזהו, עכשיו אתה צריך להשיג את הלקוח הבא. כשאתה עובד עם עסקים שנזקקים לשירות הזה שלך להשגת לקוחות, הם למעשה תלויים בך להשיג לקוחות, והם, אתה כמו החברת חשמל שלהם, משלמים לך שוב ושוב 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 כל חודש. ספי, יש איזה שהם שאלות שאתה רוצה להעביר לנו לגבי? כן, בשמחה. שאלה ראשונה שאני אמרתי שאני אעביר אליך, אורח כאן שואל, מה כולל את הביקורת ומה מקבלים בעלי העסקים בשורה התחתונה? מה הם מקבלים בביקורת אתר? כן, מה כולל את הביקורת אתר בעצם, ומה בעלי העסקים מקבלים? הביקורת אתר היא כוללת בחינה של בעצם השיווק של אותו העסק. בין היתר פרמטרים באתר עצמו, זה 5 מרכיבים שונים, שאני לא אכנס אליהם כאן, נכנס לזה בתוכנית, ולמעשה 5 פרמטרים שונים שאנחנו בודקים, ומה בעצם התוכנית הפעולה. מה אנחנו צריכים לעשות בשביל לשפר את הנוכחות שלהם באינטרנט, איך הם יכולים בעצם לשדרג את השיווק שלהם באינטרנט. זה מה שבעצם ביקורת האתר, תוכנית פעולה כזאת מהירה, שכל עסק יכול להוציא לפועל. אוקיי, מעולה. ויש כאן עוד משתתף בוובינר שאומר שהוא לא סובל את פייסבוק. אז שלא ייכנס לפייסבוק, הוא לא צריך להיכנס לפייסבוק. כן, פייסבוק זה בזבוז של זמן, אני לא יודע מה יש לעשות שם. כן, פייסבוק זה בזבוז של זמן, לא, באמת. אם הוא לא סובל את פייסבוק, שלא ייכנס לפייסבוק. אבל מבחינת השיווק... מה שאני מדבר כאן זה שאתה לא צריך לעשות את העבודה הטכנית, אלא להוציא אותה לאנשים אחרים. אגב, שזה טעות שאני כן בן אדם טכני, אפילו יותר מדי, כן. ואני חושב שזה אחד הדברים שחסמו אותי הכי הרבה בצמיחה שלי. כי עכשיו הייתי צריך לכתוב מייל באיזה מערכת חדשה, אז הייתי יושב 3 ימים רק ללמוד את המערכת הזאת, כל הלכת ולשלם למישהו אחר, כך 100-200 שקל, בוא תוציא את המייל הזה אחרי 10 דקות. גם יש לנו נטייה לברוח גם כן למקומות האלה. נכון. כן? שזה לא המקומות שבאמת מביאים לנו את התועלת. אז ככל שאני שמח עם העסק ואני יותר ויותר ותיק, אני דווקא עושה פחות דברים כאלה, ואני רוצה לומר לכם שהבעלי העסקים הגדולים, אלה שבאמת עושים כסף, כן? רוב הסיכויים שגם להם אין פייסבוק, אוקיי? או שאולי יש להם פרופיל אישי, אבל הם לא יודעים איך לפרסם הודעה בפייסבוק. אני יכול להגיד שלי אין פייסבוק? אתה יכול להגיד שלך אין כן, פייסבוק. אז אני חסמתי את פייסבוק. אגב, המומחה לשיווק בפייסבוק אין לו פייסבוק. אני אוקיי. חסמתי את פייסבוק כי זה בזבוז של זמן, ומה שאני נכנס, אני נכנס למודעות, שם עושים כסף. בפיד, בכל הזה, בכל החידושים, בכל השטויות האלה, זה בזבוז של זמן לחלוטין. אבל בוא נגיד ככה, שאם אתה לא רוצה להיכנס לפייסבוק, אפילו לא להיכנס למודעות, אתה יכול לקחת את זה ולשלם למישהו אחר, אתה צריך להבין איך זה עובד, אתה חייב לדעת איך זה עובד. אין מצב היום שאתה תיתן ייעוץ שיווק באינטרנט ולא תבין איך הפלטפורמה של פייסבוק עובדת, אז אתה צריך להבין איך זה עובד, אבל אתה תיתן לאנשים אחרים לעשות את העבודה. זה כמו שמישהו דיבר איתי
לפני כמה ימים על שיווק בלינקדאין, אז הוא התחיל להסביר לי, אתה צריך לעשות ככה וככה, עזוב אותי, די, עזוב, קח כסף, קח כסף, תשווק במבל, לא רוצה, לא רוצה ללמוד עוד טכנולוגיה, לא רוצה ללמוד עוד פלטפורמה, וזאת כאן, לדעתי, הדפיקות של ה... תסלח לי, כן? כי אנחנו כולנו כאן משווקים כאלה קורסים שהם מאוד מאוד דומים של איך לעשות את, כן? ואיך לעשות את הדברים הנורא נורא טכניים. אבל בוא נגיד היום אתה רוצה לנהלך להיות יועץ שיווק באינטרנט, מה אתה צריך לדעת? אם אתה רוצה לעשות את הכל. לעשות הכל? הכל, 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 הכל. וואו. צריכים לדעת ככה. קודם כל נתחיל את האסטרטגיה של שיווק. כן. אבל זה לא דבר חדש, זה משהו שקיים כבר. גם תלמדו מה שעשו לפני 50 שנה, זה אותו דבר בדיוק. את העניין הטכני של איך לבנות דפי נחיתה, איך לקודד אימיילים, איך לשלוח אימיילים, איך להזין תכנים, את כל הדברים האלה. וידאו, לדעת לצלם וידאו. אוקיי, כן. לדעת לצלם וידאו, לדעת לערוך וידאו, לדעת לעבוד עם מערכות של דפי נחיתה, לעלות דפי כן. נחיתה, לסנכרן בין דפי נחיתה למערכת האימיילים. וובינארים. כן, וובינארים. פייסבוק, לינקדאין, פינטרסט, קופירייטינג. קופירייטינג, חשוב. שזה, זה אגב העבודה הכי קשה. הכתיבה השיווקית. זה העבודה הכי קשה. אני, דף נחיתה, אני יכול לבנות לך אותו בשתי דקות כן, בערך. כן, כן. לשבת ולכתוב את התוכן לדף נחיתה. אגב, אני אגלה לך משהו עכשיו, גם אני עכשיו, שאני כותב לא רע, אני חושב, כן, אני כותב גם לא מעט. אדם טל אמר שאתה קופירייטר הכי טוב בישראל. אני, וואו, זה כן, מחמאה גדולה. לפני שבוע פגשתי אותו, זה מה שהוא אמר. טוב, אוקיי, אז הקופירייטר הכי טוב בישראל משלם לאנשים אחרים שיעשו את הקופירייטינג שלהם, כי אני גם... לא יכול. ביום ששכרתי קופירייטרית שתעשה לי את העבודה, אני פשוט הרגשתי שזה כאילו נולד לי ילד. זה היה פשוט עושר אילאי שאני נותן למישהו את הבריף, והוא מחזיר לי את הדבר הזה, וגם אם זה 95% טוב. גם אם אני צריך לקחת למישהו את העבודה שמישהו עשה לי, ולשכתב אותה או לתקן אותה, או אני שולח את זה ללקוח והוא אומר לי לא טוב, ואני שולח את זה בחזרה, זה שאני לא צריך לשבור את הראש מול המחשב ולכתוב את הדבר הזה, זה פשוט הקלה. ואתה אף פעם לא מגיע לכתוב את הדף מחירה הזה, אתה אף פעם לא מגיע לאימייל, אתה אף פעם לא מוצא את הדברים האלה. אז הפואנטה, מה שאני אומר זה שבוא תתחיל ברגל ימין, תתחיל מזה שאתה סוגר עכשיו, נניח עכשיו לקחת, השגת לקוח, נניח, בוא נדבר, אנחנו מדברים הרבה על מרפאות שיניים, סגרת עם מרפאת שיניים, על ההתחלה תתמחר את השירות שלך ככה, שאתה יודע... שאתה בעצם מוציא את העבודות האלה לאנשים אחרים, ואתה, מה שנותר לך לעשות, זה בעצם לנהל אותם, לנהל את הספקים, לנהל את הלקוחות ולנהל את הספקים, שזה הרבה יותר קל, זה לדבר עם אנשים, זה לא כל הזמן להתעסק בלעמוד מול המסך, כמו איזה אכבר כזה, ככה כל הזמן קליקים ולשקוע בעבודה הזאת. אתה יודע מה? אני כותב בסדר, נכון? אני יודע לכתוב קצת אימיילים וזה. אני יותר טוב בווידאו, בתסריטים בווידאו, אבל אני יודע לכתוב גם את הדברים האחרים. תאמין לי שהקופירייטרית שלי כותבת כל כך הרבה יותר טוב ממני. זאת אומרת, זה המקצוע שלה, היא מתמחה בזה. וזה נכון לגבי פייסבוק, וזה נכון לגבי אנשים שיודעים לבנות אתרים, ודפי נחיתה, וכל הדברים האלה. הם חיים את זה, זה התשוקה שלהם. ואני ואתה ואנשים אחרים, אנחנו נהנים לעשות את זה, אבל המומחיות שלנו זה בלמכור. זה נכון. לפגוש אנשים, לשווק להם את הדברים האלה, להצליח לעשות את זה. אנחנו נהנים לעשות את זה, ואנחנו לא צריכים לעשות, לא יקרה זה עבודה שחורה, אבל אנחנו לא צריכים לעשות את העבודה שאנחנו לא מרגישים שזה הייעוד שלנו, שזה מה שאנחנו צריכים לקום בשבילו כל בוקר ולעשות כן. את זה. דפי המחירה זה לא מה שמדליק אותי. גם לא לעשות PPC בגוגל ודברים כאלה, והרבה מאוד דברים האלה ויתרתי, ואז יוצא להיות בסיטואציות כאלה, שאתה יושב מול לקוח, אתה מדבר, אתה יושב בקוס קפה, ואתה אומר כאילו, אני לא מאמין שמשלמים לי 1,000 שקל לפגישה, כדי שאני אשב ושתי כוס קפה. או שבסוף הפגישה הזאת מישהו סוגר איתך חוזה ב-10,000 שקל. למה, אבל למה הם עושים את זה? למה בעצם עסקים מוכנים לשלם לך כסף? מה אתה שומע מהם? מה עובר עליהם? אני דיברתי ככה על זה. הדבר הראשון, וזה מישהו בתור, מישהו שמוכר קורסים אינטרנטיים, הסיבה הראשונה שאנשים מוכנים לשלם זה כסף, שעושים משבילהם את העבודה. אם אתה לוקח מהם את העבודה ונותן להם פתרון שלם, שכולל לעשות את הקופירייטינג ואת הפרסום ואת הדפי נחיתה ואת כל הדברים האלה, הם אומרים לך תודה, והמחיר הוא יכול להיות הרבה יותר שווה מהדברים האלה. זאת אומרת, אם היום אתר אינטרנט עולה 5,000 שקל, 4,000 שקל, אם אתה בא ואתה פותר לעסק את כל הנושא הזה של שיווק, זה בכלל לא משנה מה הגודל שלו, זה שווה להם המון כסף. כי אפילו על האתר הזה ב-5,000 שקל, הם צריכים לדפוק את הראש בקיר
10 פעמים ולדבר עם המעצב, שידבר עם זה ומה לכתוב בעמוד הזה ובעמוד ההוא. ואם אני יכול לבוא לבעל עסק ולהגיד לו, סבבה, אני הבנתי איך העסק שלך בנוי, הבנתי מה אתה צריך, אני אדאג להכל, נשלח לך רק לאישור עוד כמה שבועות, הוא אומר כאילו, קח את הכסף שלי. עכשיו אני אומר לך עוד משהו על לגבי העסקים האלה, בוא נגיד שזה לא עסקים, שזה לא one man show, שזה עסקים שכבר יש להם 5, 10, 20 עובדים, בדרך כלל אין להם בכלל פונקציה של שיווק. יש להם, הרבה פעמים יש להם מנהל שיווק ומחירות, כן? כן, ממונה שיווק כזה. שהוא כאילו סובל מפיצול אישיות, כן? כי שיווק ומחירות זה שני דברים שהם לגמרי שונים. עכשיו, מה הוא בעצם, המנהל שיווק ומחירות? הוא למעשה הוא אך ורק איש מחירות, ובעל העסק אומר לו, אוקיי, אין לו לידים, אין לו כלום, צא, לך, תצוד, תמכור. הם לא משקיעים בכלל בשיווק, וכתוצאה מזה גם, אין להם גם כן, אין לידים. אין בעצם אנשים שמתעניינים, אז גם כל מחירה היא גם כן נורא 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 קשה, ברגע שאתה לא מייצר תקשורת שיווקית עבור ארגון. שאתה לא מחמם את הליד קודם ובוסת את הדברים האלה. מה ששמתי לב זה שהיום, בוא נגיד ככה, סמנכ"ל שיווק בחברה הכי, מנהל שיווק אפילו, בחברה הכי נמוכה מרוויח 10-15 אלף שקלים. אם אין סמנכ"ל שיווק, ובאמת העסק צריך לעשות את הקפיצה הזאת כדי להביא מישהו שינהל להם את השיווק, את המשרה של המנהל שיווק, אני יכול לפתור לעסק ב-5,000 שקל לחודש. זאת אומרת, אני משתמש בהרבה יותר בעלי מקצוע. אז בעצם, במקום לשלם נניח עלות מעביד של... שיכולה להגיע, 25, 30, כן. 30, נניח מתחיל, כן? עלות מעביד שנתית של 150-180 אלף שקל לחודש, הוא בעצם ב-5,000 שקל לחודש, יכול לזכור את השירות שלך לצורך העניין, כן. ובעצם הוא מקבל פתרון כולל לעסק שלו, הוא גם מקבל, תסלח לי גם כן, כן? פתרון בדרך כלל הרבה יותר טוב, ברור, כי לך יש יותר ניסיון מרוב האנשים שהם... כן, טוענים שהם מנהלי שיווק. הוא לא מקבל בעל מקצוע אחד, הוא מקבל מומחה לקופירייטינג, הוא מקבל מישהו שמתמחה בפייסבוק, באימייל, מישהו שמנהל לו את העמוד בפייסבוק, בכל מקום יש אותו מומחה הזה, והרבה מאוד מנהלי שיווק לא יודעים לתקשר עם אנשי מקצוע האלה, הם לא יודעים לעשות את זה בצורה טובה, כמו שזאת ההתמחות שלי. כן. והיתרון, ואני לא יודע אם, לא שמעתי אם הזכרת את זה קודם, ואני בטוח שאתה מדבר על זה גם בתוכנית, זה להיות מומחה במשהו מאוד מאוד ספציפי. זאת אומרת, אני עובד רק עם עסקים בתחום השירות, שצריכים הרבה מאוד לידים, וכל הזמן יש להם פניות חדשות של אנשים. ובגלל שאני יודע להציע את הדבר הזה, והצוות של הפרילנסרים שעובד אצלי יודעים לסייע ולעשות את זה בצורה טובה, אז אני ממש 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 טוב בזה. אם אני אנסה לשווק גם מוסכים וגם רופא שיניים וגם כאלה, ולכל אחד לתת איזה פתרון אחר, אני לא אהיה בזה טוב. אז אגב, זה עכשיו אתה מתפרץ, זה בעוצה הדרכה הראשונה בתוכנית, כן? אז אני אחשוף אותה, כן? הדרכה הראשונה בתוכנית, אני אומר את זה כאן, זה תבחר לעצמך איזושהי נישה, בדומה מאוד למה שאתה עשית עם הצלמים. כן. בחר לעצמך נישה, קח בנק מטרות, 100 עסקים בתחום הזה, ופשוט תשלח להם אימיילים או מכתבים, תציע להם ביקורת לאתר, וזה בעצם, בוא נגיד, משם אתה תגייס את הלקוח הראשון השני שלך, וברגע שיש לך את הלקוח הראשון השני שלך, בעצם אתה כבר יכול להתחיל להתגלגל, כי אתה מתחיל להכניס כסף, אתה יכול אחר כך להשקיע אותו חזרה לסיבוב הבא, ואז לסיבוב הבא, וככה בעצם באופן אורגני לצמוח. אני יכול לספר לך סוד זה? נו. אז אני קיבלתי גישה לתכנים שלך, כן. של התוכנית, לפני איזה 4 חודשים, ואמרת לי, תשמע, יש שם מכתבים, אתה שולח אותם, אתה סוגר כל לקוח שאתה רוצה. אוקיי. ואז ניסיתי לחשוב, אוקיי, מי אני רוצה לעבוד? אני רוצה לעבוד עם רופא שיניים, עם סוכני ביטוח, עם עורכי דין, ככה חשבתי וחשבתי, ובינתיים התחלתי להתבשל עם הרעיון הזה של הלקוח האידיאלי. עכשיו, אני כולה עושה את זה בערך מחודש יוני, הלקוח השני שלי היה בחודש ספטמבר, דוגרי, התחלתי לעבוד באוקטובר, וזה פחות או יותר, אז קצת לפני קיבלתי את הדברים. ועד היום לא השתמשתי במכתבים האלה, כי פשוט לא הייתי צריך. כי ברגע שהבנתי מי זה הלקוח האידיאלי שלי, אז נזכרתי שפעם נפגשתי עם הבחור הזה והוא יכול להיות רלוונטי, ושמעתי הרצאה של הבחורה הזאת, והייתי בקשר עם כל האנשים האלה, הרמתי להם טלפון, אמרתי להם, מהיום אני מציע שירות חדש, אני יכול לעשות לכם א', ב', ג', ד', ולעזור לכם כדי להביא לקוחות חדשים לעסק,
ואחוזי הסגירה שלי זה 100%. אז זה בעצם אנשים שכבר היו מכרים שלך. כן, כן. זאת אומרת, לא, זה לא היה אנשים, אתה לא צריך לעשות, לא היית צריך לעשות איזה שיחות קרות לבעלי העסקים, בוא, אגב, משהו שאל תעשו אותו. אל תעשו אותו. מה, שיחות קרות? שיחות קרות, אל תעשו אותו. אני יודע, יש כל מיני כאלה, יש הרבה בתי ספר למחירות, בעיקר מהתחום הזה של MLM, שאני מת על התחום הזה, כי אני אוהב מאוד את השיטת מחירה שלהם, אבל למה הם לומדים? דבר עם, תעבוד עם חוק המספרים הגדולים. דבר עם כל גוף שיש לו דופק בסביבה שלך. חוק המספרים הגדולים אומר, דבר עם 100, אחד יגיד לך כן. אבל חברים, מי מסוגל לחטוף 99 אגרופים בבטן, אוקיי? כל פעם ש... כל פעם, ואני הגעתי ללקוחות כאלה שיש להם רצפות של מחירה, רצפות, כלומר, אנשים שעושים טלמרקטינג. בוילרום, כל היום בטלפונים. כל היום בטלפון, כל מה שהם מקבלים זה שם וטלפון, ותנסה, תקשר, נסה למכור. ואתה רואה, אתה בא לשם בשתיים, כולם כבר ככה. כי זה ברור שכולם יהיו ככה, כי הם כבר כולם על הרצפה. אז אני, אל תעשו שיחות קרות. אני בתוכנית הזאת נותן את כל הכלים לייצר תקשורת שיווקית שתביא את הפניות אליכם, אנשים שמעוניינים לקבל את ההצעה הזאת, מעוניינים לקבל את השירות שלכם. הרבה יותר קל וכיף ונעים למכור לאנשים האלה מאשר לדעה. סתם אנשים ברחוב. אני אגיד אבל איזו הסתייגות קטנה, ואני חושב שאתה תסכים איתי. אחרי שהבאתם את הלקוח הראשון, לקוח שני, לקוח שלישי, אתם תבינו את הבעיות שלהם כל כך טוב, שאפשר להרים טלפון לבן אדם, נגיד, ניקח רופא שיניים, נגיד לו, היי, אני יודע שאתה מתקשה מאוד להביא אנשים לטיפול כזה וכזה, יש לי שירות שבדיוק פותר את הבעיה הזאת, מעניין אותך, ואם פיצחתם זה כמו שצריך, הבן אדם יגיד, יום שני אני פנוי, תבוא למשרד שלי, אני ממש רוצה להיפגש איתך. אוקיי. זאת אומרת, אפשר לפנות בצורה קרה אם אתם פותרים בעיה של, הרי יושבים בחוץ אנשים ומתחננים שיעזרו להם. אין, כמעט כל בעל עסק יש לו קשיים בשיווק, גם לי, בתור מישהו שמתעסק בייעוץ שיווק, אני צריך עזרה בשיווק לפעמים, אני צריך איזה מישהו שיבוא ויפתור לי את הבעיה הקטנה הזאת. גם אני הלכתי, השקעתי עכשיו 20,000 שקל, נסעתי לכנס שיווק, מה? כי אני רציתי ללמוד עוד על שיווק. אתה יודע איך מצאתי את הקופירייטרית שלי? היה לה שירות מדהים. שהיא ב-300 שקל עוברת על דף מחירה שלך ורושמת לך הערות, מה אתה צריך לשפר בו. ביקורת לדף. ביקורת דפי מחירה, כן, בדיוק הדבר הזה. ואני יודע לעשות דפי מחירה, אבל זה שמישהו בא ופותר לי את הבעיה הקטנה הזאת, כאילו מיד נתתי לה את העבודה ואמרתי לה, ויש לי עוד איזה 10 דפי מחירה שאני יכול לעשות. ומהדבר הקטן הזה, עכשיו כאילו יש לי 4-5 עבודות כל חודש, פרויקטים גדולים, אני כבר מנסה לחשוב איך אני יכול להפוך אותה לעובדת קבועה אצלי, כי זה פשוט היה פתרון כל כך כל כך טוב. ואחרי 2-3-4 לקוחות, אתם קולטים בדיוק מה אנשים רוצים, על מה הם מוכנים לשלם כסף, ופנייה קרה כן יכולה לעבוד במקרים האלה. Okay. אבל זה רק שמציעים פתרון שהוא פתרון יוצא מהכלל. והוא גם, יש חיבור מאוד מאוד גדול בין כן. מסר לשוק, כן. כלומר, בין מה שאתה מציע למי ששומע אותו, זה משהו שבעצם הוא חושב עליו וכבר מטריד אותו. כן, אז זה משהו שהוא מאוד, היה מאוד אפקטיבי, ואתה יודע מה, אני אספר ככה, הייתה לי בדיוק אתמול, עברתי איזושהי הרצאה באיזה כנס, בדיוק על הנושא הזה, ואני אנסה לסכם ב2-3 דקות את מה שקרה לי בתקופה האחרונה, אז שנה ראשונה שלי בעסק, ניסיתי למכור מוצרים דיגיטליים, מנסה למכור, מגלה שאין כזה דבר אוטומטי, ובסוף אני צריך להיות כל היום בטלפון, ויום אחד מישהו שקוראים לו אבינועם שחר, משאיר את הפרטים באיזה דף מחירה שלי, ואני מתקשר אליך, וככה הכרנו, כי באמת, כדי למכור את המוצרים באופן אינטרנטי, הייתי כל היום צריך להיות בטלפון, כאילו בקטע של 10-15 שיחות טלפון, הייתי מסיים וובינר או שידור כזה, מחרת היה לי הרמה של טלפונים, יאללה, להתחיל למכור לאנשים. ואכלתי הרבה מרור בשנה, שנה וחצי, כי חשבתי שהכל ילך טוב בגלל שזה אינטרנט וזה קל. ולקוח הראשון שלי הגיע ביוני לפני 9 חודשים בערך, הוא פנה אליי, הצעתי לו את השירות הזה, אמרתי לו אני אעזור לך עם פייסבוק, נעשה לך את הפרסום. זה היה לקוח גרוע, ממש גרוע. ככה לומדים. כל טעות אפשרית קרו באותם 3 חודשים הראשונים. כן. אפילו על בחודש השלישי הוא כבר אמר לי, תשמע, אני מפטר אותך, אנחנו לא עובדים ביחד, כי הוא לא העריך אותי, כי הוא לא באמת הבין איך אני יכול לעזור לו, וזה דוגמה ללקוח לא טוב.
ואפילו לא שילם לי על החודש האחרון. וכל הטעויות שעשיתי עם הלקוח הראשון, כבר ידעתי לתקן אותם ללקוח השני. וזה היה בספטמבר, תקופת החגים, הייתי בחול, טיילתי וזה, חזרתי לארץ. כן, אתה גם, זה, אתה מספר כאילו דרך קשה, כמה זמן אתה היית בתאילנד? 5 חודשים, אבל אוקיי, ניגע בזה אחר כך זה. כן, מסכן. ו... כן, נכון. עכשיו אנשים בוכים. הצופים עכשיו בוכים, אתה יודע. אם מישהו רוצה לקחת אותי איתו לחול, אני פונה ללב שלך. אז כל מה שאומר הוא צריך זה כרטיס טיסה. נכון, אני כבר יותר מדי זמן בארץ. אבל מה שרציתי להגיד, שמהראשון באוקטובר, או מהחמישי באוקטובר, נגמרו החגים, וזה סך הכל אולי 3 חודשים, שהבנתי בדיוק מה אני רוצה לעשות, וזה פשוט מדהים, כאילו הגעתי למצב שאני כבר לא מסוגל לקחת יותר עבודה, המכתבים האלה שנתת לי, אין לי בכלל מה לעשות איתם. זאת אומרת, אני בכלל לא הגעתי להדפיס אותם, כי... וכל זה פשוט בא מזה שפשוט התפקסת פתאום, התמקדת במה זה. זה כאן, זו כאן נקודה מאוד מאוד חשובה. המיקוד, המיקוד הזה, זה כמו שאני אומר בתוכנית, 100 לקוחות בסך הכל, בנק של 100 מטרות, 100 עסקים, מנישה אחת, מתחום אחד, לא להתפזר, תהיה בפוקוס למטרה שלך ואתה תשיג אותה. כן, וגם אם זזים ימינה שמאלה, זה כאילו, זה מאוד קל להתחיל להיכנס עם זה. מה שלקח לי לעשות שנה וחצי, זה לא העסק הראשון שלי, וגם לא העסק השני. מה שלקח לי לעשות בשנה וחצי, בלמכור מוצרים אינטרנטיים, ולעשות וובינרים, ולנסות לארוז את הידע שלי בצורה אחרת, פשוט עשיתי בחודשיים בקונסטלציה הזאת, וזה כל כך הרבה יותר קל לסגור לקוחות. אם יש לי רשימת תפוצה של איזה קרוב ל-10,000 אנשים, קרוב ל-12,000 אנשים, אולי צריכתי למכור לאחוז אחד מהם. אולי, באמת. ואני כל הזמן מנסה למכור. וזה כאילו כל ההייפ הזה סביב המוצרי מידע שאנשים כן. מדברים עליו. ואני רוצה לומר לך משהו, זה המוצרי מידע הם לדעתי המוצרים הכי הכי פחות נחשקים, מהסיבה הפשוטה, שמלמדים אותך איך לעשות עוד משהו טכני, ותכלס, זה כמו שאני אמרתי קודם, אף אחד לא באמת רוצה ללמוד עוד משהו, הוא רוצה להשיג את התוצאה, הוא לא רוצה ללמוד איך לעשות עוד משהו. רוב האנשים סיימו את בית ספר, סיימו את האוניברסיטה, לא בא להם על זה יותר, וזה בתחתית, מעל זה יש את ה, אני עושה יחד איתך, שזה יותר דומה לתוכניות הליווי שאנחנו רואים, שכל מיני מנטורים כאלה ואחרים משווקים, ובוא נגיד, הכי הכי נחשק זה תמיד אני עושה עבורך, כי אנשים, מה אנשים הם מתאים לעשות? הם רוצים להיפטר. הצלחת שלהם גם ככה מלאה, הם גם ככה הם עושים, בטח ובטח בעלי עסקים. מתעסקים עם עובדים, עם שירות, עם כוח אדם, קח ממני את השיווק, בוא תעשה את זה עבורי. זה הרבה יותר, לעשות למישהו את העבודה במקומו, זה גם הרבה יותר רווחי, ואותו מאמץ שאני צריך להשקיע כדי למכור ל-100 אנשים ולהרוויח, נגיד, איזשהו סכום זה, ממוצרי מידע, אני יכול להביא מלקוח אחד. וגם זה גם, זאת, אלה גם עסקאות גדולות, כי הם גם עסקאות מתחדשות. כן, כן, וזה בכלל, אני בכלל לא מחשיב את ה, זה רק העלות הקמה, זה רק ההתחלה, כאילו בוא נעשה משהו שנוכל להתחיל לעבוד ביחד. אם עשיתי את זה טוב ללקוח, אז אני נשאר ואני עובד איתם, ואני, הרבה פעמים אני יכול לספר לכם איזה סוד כמוס, הרבה מאוד מהדברים שאני עושה זה עובדים בצורה אוטומטית. זאת אומרת, וגם אני לא צריך להשגיח אליהם, יש מישהו אחר ששם את העין ומוודא שהפרסום הוא לא יקר מדי והכל הולך טוב. והעזרה שלי לעסק זה כבר להיות איזה מישהו כזה שהוא אאוטסיידר, הוא מכיר את העסק, אבל הוא עדיין מסתכל מבחוץ ואומר לבעל עסק, אולי תעשה ככה, אולי נעשה ככה, אולי מצאת את עצמי מייעץ לעסקים שהם הרבה יותר ותיקים ממני והרבה יותר מקצועיים, יש להם מחזור הרבה יותר גדול. אבל זה כמו שבן אדם הולך לרופא, אתה יודע, גם לי אני מודר מתוודא, יש לי לקוחות שיש להם הרבה יותר כסף ממני, אבל הם כן מתייעצים איתי בנוגע לשיווק, כי הם יודעים שיש ידע מקצועי ספציפי שהם זקוקים לו. וגם אם אני עדיין לא צריך להמשיך לשווק להם באופן אקטיבי, הם ממשיכים להשתמש בי כי הם אומרים, אוקיי, יש לי יועץ שיווק בעסק, קוראים לו עומר. כשאני צריך להרים עליו טלפון, הוא יודע לעזור לי. ורק בשביל זה שווה לי להשאיר אותו ולהמשיך לשלם לו כל חודש. אפילו אם אני יודע לעשות את הדברים כבר בעצמי, ואפילו אם הוא עשה לי את הכל, ואני יכול לדאוג לזה.
וזה בעצם, זה בעצם הגדולה, ורק אחרי, כאילו, אם אתם בכלל חושבים על לנסות ליצור מוצרים אינטרנטיים, עסק אינטרנטי, עשיתי כמעט כל דבר, היה לי סטארט-אפ כזה וסטארט-אפ אחר, ועבדתי במוצרים כאלה וזולים ויקרים, הכי קל זה להתחיל קודם כל בלקוחות האלה, להביא את 10 לקוחות הראשונים, לייצר עצמכם את, את הבסיס הזה, ואז יש זמן להתחיל לשחק ולעשות את כל הדברים. כי יש כבר הכנסה קבועה, ויש לך גם כבר תשתית, ובעצם אז אתה יכול להתחיל לבנות את כל הקורסים, והמוצרי מידע, והאמזון, ואי-ביי. כן, כן. אם תרצה, בוא נגיד ככה. כן, כל הדברים האלה של, שמוכרים במעט כסף יחסית, כן. אפשר רק אחרי, כאילו בשלב השני. ולדעתי זה לא מעניין, זה 400 שקל ליום, זה לא מעניין, כי אתה בעצם יכול, יש לך הזדמנות מאוד מאוד גדולה, סיפרתי על זה בווידאו המקדים לוובינר, שכל מקום אתה רואה את המודעות האלה, 100 שקל ביום, 400 שקל ביום, זה לא מעניין כשאתה יכול לסגור עסקה של 2,000, 3,000, 4,000 שקל כל חודש. כן, צריך לעבוד מאוד קשה כדי להביא 100 שקל כל אגב, יום. אגב, זהו, זה מה שאני אומר, שזה לא בהכרח יותר קשה, זה יכול להיות שאפילו יותר קל להביא את העסקה, דווקא את העסקה הגדולה מאשר את ה... ברור, זה מאוד קשה להביא 1,000 שקל מהאינטרנט כל יום, באופן שהוא קבוע. בשיווק שותפים ובאי-ביי וב... מאוד קשה, כאילו מאוד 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 קשה, צריכים, הכסף הגדול מגיע ממאמצים של לעשות וובינר גדול, של לעשות השקה גדולה, של הרבה מאוד מאמץ, והיה לי וובינר גדול שעשיתי חודש שעבר, וכמות ההשקעה, זה היה איזה 3 שבועות של השקעה, כמות ההשקעה הזאת היא רווחית, פחות או יותר כמו 2 פגישות בבית קפה עם לקוח שבו אני סוגר עסקה. ואז מישהו אחר עושה את כל העבודה ואני לא צריך איזה, לא צריך לדאוג, וזה רק בטווח הקצר, כאילו בטווח הארוך יש עוד את החישובים, שהכנסה קבועה וכל מיני דברים כאלה, אבל בקלות, בלי יותר מדי להתאמץ, אני חושב שלקוח יכול להגיע לשווי של 50,000 שקל בשנה. בהחלט. כן, זה לא... לעשות 50,000 שקל מוצרי מידע, אתה צריך להיות מינימום אבינועם שחר, כאילו, לא, לא, לא פחות. אני עדיין לא הגעתי לכאלה סכומים, נהיה כנים. אוקיי, טוב. אז רצית על הספר, רצית על הספר. כן, יש כאן כמה שאלות בינתיים של המשתתפים. אז יש כאן השאלה האחרונה דווקא, שהיא עונה גם כן על כמה שאלות קודמות. אז מה ששואל המשתתף, מהרגע שהקמנו ושיפרנו ללקוח את כל השירותים הרלוונטיים בשבילו, למה שימשיך לשלם לנו כל חודש? אז כי קמפיין, הלכת ללקוח, הוא בדרך כלל העסקאות האלה הן בנויות ככה, זה מה שאני מלמד לעשות בתוכנית, מלמד לקחת דמי הקמה חד פעמים, זה בדרך כלל רוב העבודה ורוב הכסף הזה, הוא הולך בדרך כלל לפרילנסרים, אנשים אחרים, זה בדרך כלל הקמת אתר, גרפיקות למיניהם, דפי נחיתה, ואז הקמת את הדף נחיתה, הקמת את האתר, כן. הקמת את העמוד בפייסבוק, מה עכשיו? אם לא ענתי תנועה, אם לא פרסמתי את זה, לא יקרה שום דבר לעסק, ולכן עכשיו נכנס השלב השני, שהשלב השני זה הנעת תנועה, ולמעשה זה פרסום, ובשביל שפלטפורמה כמו פייסבוק, תעבוד, זה משהו שמישהו מקצועי חייב לנהל את זה כל הזמן. לא רק שמישהו מקצועי צריך לנהל את זה כל הזמן, חיי העסק הם משתנים, הדברים בעסק משתנים. בשנה יש חגים, יש פסח, יש קיץ, אתה לא יכול כל הזמן להיות עם אותו פרסום. פרסום בפייסבוק או אפילו בגוגל בשלב מסוים הוא דואך. ולכן אתה צריך לבוא כבר ללקוח ולהציע לו את הדבר הבא. אם לא יהיה מישהו שינהל כל הזמן את ה... גם ברמה, בוא נגיד, האופרטיבית, וגם ברמה האסטרטגית, כלומר, מה המסרים שאתה מעביר בקמפיין, אתה יכול להקים אותו ולהריץ את זה, זה יעבוד אולי שבוע. כן. בלי תהיה, ספי אגב יודע, הוא מנהל אצלי את הקמפיינים, הוא יודע... כל בוקר זה עובד על הקמפיינים האלה. לבוא ולנתח ולראות. זה דורש לא מעט ניהול שוטף. אגב, לא רק מהצד הטכני, בעיקר לא מהצד הטכני, אלא מהצד של הלקוח. כלומר, של לדבר עם הלקוח, אוקיי, טוב, בוא נעשה את המבצע הזה, בוא נציע את זה, בוא נעשה את זה.
כן. יש עוד משתתף, אם אפשר? ובטח. קדימה. אז יש עוד משתתף שאומר שהוא גר באזור קטן ורחוק מהמרכז, וכל העסקים שם מוכרים. מה... כל העסקים מה? כל העסקים מוכרים. אני יכול לענות על השאלה? כן. אני את הלקוח הראשון שלי סגרתי בזמן שהייתי בתאילנד. אוקיי. זאת אומרת, בשיחת סקייפ, הוא קיבל עליי סוג של המלצה ממישהי אחרת שייעצתי לה, והייתי בשיחת סקייפ, והוא אמר, שמעתי עליך, אני רוצה לעזר בשירותים שלך, סגרתי אותו. הלקוח השני, הייתי בסינגפור, וסגרתי אותו. וזאת אומרת שאם אתם מצליחים לפתור בעיה, אתם עוזרים לאנשים, אפשר לעשות את זה מכל מקום בעולם. זה לא משנה אם אתם גרים באילת ואתם עוזרים לעסקים בצפון. יש לי מישהו שעובד אצלי ומנהלת את הקהילה של התלמידים שלי, אז היא גרה בצפון ואת כל הלקוחות שנמצאים בכלל בתל אביב, ובכלל בהתחלה אמרנו בוא נפנה לאזור של תיירות בצפון וכאלה, היא גילתה שפשוט פעם בשבוע היא יכולה לעלות על האוטובוס, לנסוע, לסגור את כל הלקוחות שהיא צריכה, לחזור בחזרה ולהמשיך לחיות את החיים השלווים והנחמדים בצפון. ואגב, אני לא יודע באיזה אוטופיה הוא חי, שספר לי על היישוב הזה, כן? אם כולם מוכרים שם, אני רוצה להעביר את העסק שלי גם לשם. כולם מוכרים שיווק או כל... לא, הוא אומר שכל העסקים שם נורא נורא מצליחים. אני מוכן להתערב איתו שאם הוא יצא לשטח והוא ישאל את בעלי העסקים אם הם כן או לא מצליחים, הוא יקבל תשובות לגמרי אחרות. אגב, משהו נורא נורא משעשע שקרה לי, כולם חושבים שאנשים אחרים הם נורא נורא מצליחים והחיים שלהם, זה אגב, פייסבוק עשה לנו אגב, כי אנחנו רואים תמיד אנשים ככה, ולאשתי אהובתי, כן, אני לא מספר שהוא בא לו ככה. רואים את הדברים האלה בפייסבוק, הכל עולם מושלם. אבל זה נורא מצחיק, היה לי כזה דבר. באתי, נפגשתי עם רופא שיניים באיזשהו עיר, והוא מספר לי, וואלה, הוא שמחה, כן, שם בדוי, כן, וואלה, הוא שמחה, כל מה שהוא עושה הולך לו, הוא מוכר בטירוף, הוא מפרסם בכל מקום, הוא שותה את כל השוק. שבועיים אחרי זה נחש מי מתקשר אליי. שמחה מצליח, אוטוטו, הולך לסגור את המרפאה, או למכור אותה, או להכריז על פשיטת רגל. וואלה. כן. הוא אמר על השני שהוא מצליח. כן, הוא כוכב עולם, כן. אז דברים שרואים משם, זה לא רואים מכאן. אבל תגיד, לא יותר קל לעזור לעסקים שמצליחים? למה רק לעסקים שנכשלים? זאת אומרת, אלה שמצליחים, הם חושבים הלאה. בוא נגיד ככה. היום הלקוחות שלי, הקבועים, הם כבר מצליחים. כלומר, הם כולם כבר אנשים שהם מצליחים. כן. ואני יכול להגיד לך שכל מה שאני אעשה עבורם, רוב הסיכויים שהם היו יודעים לעשות לבד, כן? אבל הם יודעים שאם הם רק יקבלו, כמו שאמרת, את האחוז או את השני אחוז או את החמישה אחוז האלה, התוספת היא גדולה. עדיף ללכת, כמו שאמרתי, לאנשים שהם כבר מצליחים, אנשים שיש להם כסף. הם יהיו אגב בדרך כלל גם הרבה יותר פתוחים גם כן לזכור את כן. השירות שלך. אלה שיש להם דווקא בעיות כלכליות וזה או לסגור את העסק או לשים 10,000 שקל על פרסום או משהו כזה, קשה לשכנע אותם. קשה למכור להם. אני תמיד אומר כזה דבר, תעבוד, אל תעבוד עם האמצע, תעבוד עם הקצוות. אוקיי. אוקיי? זו אנשים שהם נורא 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 דחוקים ונורא זקוקים לעזרה שלך ו... אני יודע שאני שפטתי אנשים, אני כבר לא עושה את זה. היו הרבה פעמים אנשים שהגיעו אליי לתוכניות, ואמרתי, מה זה כאילו, אין לו סיכוי, הוא לא יצליח, ואנשים הפתיעו אותי בהצלחה שלהם. האנשים באמצע בדרך כלל, עדיף לא לעבוד איתם, הם גם לא יגיעו אליך. אם אתה מציע איזשהו שירות, שמגלם בתוכו סוג של הצלחה, שזה בסך הכל מה שאנחנו משווקים. אנחנו משווקים לאנשים, בוא תשיג יותר לידים, בוא תשיג יותר לקוחות, בוא תשיג יותר מחירות. יגיעו אליך או אלה שדחוקים, או אלה שכבר מצליחים. את האמצע, המדשדשים באמצע, לא יגיעו אליך. תסתכל טוב טוב, הם לא יגיעו אליך. זה, עכשיו שאתה אומר את זה, זה נכון. נכון, הם לא יגיעו אליך. זה לא... הם באמצע. אלה עם הקריסה הכלכלית לא הגיעו אליי, זה אני יכול להגיד. כן. אבל הרבה מאוד האנשים שבאים אליי, הם כאילו, אין להם שום שיווק. יש להם איזה
אתר אינטרנט מאפן, והם לא עשו פשוט כלום. וזה יושב בדיוק על אותו סיבה. כאילו, אנשים שהם, זה לא שהם עושים קצת פעילות שיווקית, או שיש להם אחלה של, של שיווק בעסק. זה כזה, כלום לא עשינו, כלום. ובגלל זה, אתה מהר מאוד, אתה יכול להיות ההורים והתומים שלהם, כי אתה לא צריך לעשות הרבה, בכזה עסק, אתה לא צריך לעשות הרבה, רק פשוט לעשות. נכון. הדבר הראשון, כאילו זה טיפ שכל אחד יכול לקחת גם לעצמו, הדבר הראשון שאני בא ואני עושה בעסק, זה אומר לו, היי, תביא לי את הרשימה של כל הלקוחות שהיו לך. זהו. עכשיו יש לך פה, לפני שאנחנו הולכים להביא לידים חדשים, בואו נראה מה אנחנו יכולים למכור לחבר'ה האלה. ורק מהפעילות הראשונית הזאת, הרי קל למכור את זה, וגם אם אתם לא מומחים מאוד גדולים, מספיק שתלכו ותשלחו להם איזשהו מסר, ותגידו, אנחנו מציעים מבצע, בואו תרימו להם טלפון, בואו תעשו כזה דבר, זה עובד, ואז הבעל עסק מסתכל לך ואומר, איזה תותח אתה, איך לא חשבתי אף פעם לקחת ולעשות רשימה של כל הלקוחות שקנו אצלי. ואתה לומד את זה בשיעור הראשון, בשיעור השני, מתי אתה לומד רשימות קבוצה? שיווק באימיילים זאת בכלל החמצה מאוד מאוד גדולה, מעט מאוד עסקים משתמשים בזה. כן? אני יכול להגיד לך שיש לי אריק נבון, זה אחד מהאנשים שהשתתפו בתוכנית במחזור הקודם. הוא גייס גם כן לקוחה שלא היה לה שום שיווק, גן ילדים. והם עשו איזשהו פרסום בפייסבוק והגיע כתוצאה, הגיעו הורים ורשמו את הילדים כתוצאה מהפרסום בפייסבוק. היא הייתה בשוק מוחלט, היא לא הבינה איך כזה דבר יכול, הרי כי כמה, אתם צריכים להבין, כל מי שצופר בנו כאן, כמה העולם הזה שלנו, כמה הוא רחוק מרוב האנשים, כמה הוא רחוק מרוב האנשים במדינה, כן? אני חושב, המשפחה שלי בטח לא מבין, לא יודעים מה אני עושה. אבא שלי אין לו מושג איך הוא עושה. אבינם, הוא באינטרנט, הוא באינטרנט. הוא משהו כזה. אז היא באה אליו לאריק והיא אמרה לו את זה, והוא מבחינתה הוא נהיה סוג של כזה, אתה יודע, כזה, כמו אל כזה, אתה יודע, כי וואו, הוא הצליח להביא לקוח שלא הגיע אליי מפה לאוזן. ומה צריכים לעשות? לפרסם לכל האנשים שגרים ברדיוס של איקס. כן, בדיוק. שהם הורים לילדים של... כן, בדיוק. פילוח מאוד מאוד פשוט בפייסבוק, ביישוב. פתחנו גם. רק אבינו. תביאו את הילדים. אתה נותן קורס, אתה מלמד פייסבוק בזה? יש שם הסבר על איך פייסבוק עובד, אבל זה לא ברזולוציה גבוהה. אני צריך לקוס עליך. למה? לא ביקשת ממני שאני אתן בונוס. אני מגלה שאדם טל נותן בונוס, ונחה משהו. אז יאללה, תיתן שוט. ואמיר לוי, שאני הכרתי ביניכם דרך זה. ורק עומר בר, לא מקבל ייצוג. אז עומר בר, אז תייצג אותנו בכבוד. אתה רוצה להציע משהו למי שמצטרף אלינו? יש לי שני דברים שאני יכול להציע. אני אעשה פה אולי התנאיה. טוב, נתחיל בדבר הראשון. קודם כל, יש לי קהילת העסקים של המעבדה לשיווק דיגיטלי. מי שלא מכיר, זה העסק שלי. אתם מוזמנים גם לעשות לי לייק בפייסבוק. ויש לנו קהילה סגורה של בעלי עסקים. מי שמצטרף לקהילה הזאת מקבל לי קורס לשיווק בפייסבוק, עם 6 שיעורים, שאני חושב שאתה עשית אותו, והוא היה ממש מצוין. זאת אומרת, אבינועם, את העובדים שלו, מכשיר עם הקורס שלי, אני רק... כן, כן. תדעו כמה שהוא טוב. אז הם מקבלים את זה, וחשבתי על 3 חודשים אצלי בקהילה, זה עולה בדרך כלל, זה עולה 297 שקלים, אז ככה זה בונוס של כמעט 1,000 שקל, 3 חודשים עליי, מי שירצה להמשיך, אחר כך זה, יש שם עוד הרבה הדרכות, אני מלמד יותר את הדברים בתכלס, אז אולי זה טוב לחלק מהאנשים, יש כאלה שלא... מי שזה מעניין אותו, מי שמעניין אותו להתעמק בזה, זה לא באמת, לא צריך, חשוב, אני מסביר איך, אני יודע היום, אני יודע איך פרסום בפייסבוק עובד, יש גם סיכוי מאוד סביר שאתם הגעתם, מי שצופה בנו עכשיו ראה פרסום שלי בפייסבוק. או פרסום שלי. אני אפרסם שם בצורה מאוד מאוד אגרסיבית. אני היום, כמו שאמרתי, אני לא מעניין אותי, אתה יודע, זה בא עומר, אומר לי, הפיקסל השתנה, זה, לא, עזוב אותי, לא רוצה, עזוב אותי. אני באופן אישי את הדברים הטכניים האלה, אני לא... זה לא חשוב לי, אני מעדיף לשלם למישהו אחר שיעשה את זה, אבל זה כן, מעניין. כן, אז בואו ניתן להם פייסבוק 3 חודשים. מה עוד הם צריכים? זה כולל את הקורס שלך? כן, קורס שיווק בפייסבוק, שהייתי מוכר אותו ב-1470 שקלים. 1470 שקלים.
עד לפני איזה... ורק אני רוצה לומר משהו, שאתה אשכרה כאילו, אתה ממש ממש משקיע באנשים שם, בקהילת עסקים, ואתה מעדכן על הדברים שקורים בפייסבוק, ואתה עונה לאנשים, ואתה מדבר איתם, ו... יש מפגשים פרונטליים, אנחנו עושים מאסטר מייד, אנחנו עושים ככה. אז בקיצור שווה. כן. אז זה הבונוס שלך. אז זה בונוס אחד. אימייל, אתה עושה הדרכה על אימייל, אז אני לא אקח את זה. לינקדאין, יש לינקדאין, אני גם לא יודע יותר מדי. זה בסדר, אני חושב שנתת מספיק. אוקיי, סבבה, שלושה זה יבואו, ומי שירצה יכול להמשיך את זה. 1400, לא, זה האמת שהמחיר, השווי האמיתי, זה 900 שקלים, אבל בתוכו יש עוד מלא בונוסים וכל מיני כאלה. קיצור, כל טוב. אוקיי, בסדר. המיטב שלי. אוקיי, נפלא, נפלא. אוקיי. כן. יש עוד שאלה? יש עוד כמה שאלות. אוקיי, עוד כמה שאלות. תתכוננו בבקשה. יש כאן שאלה שהוגדרה כמאוד חכמה על ידי שאר המשתתפים, חלק מהמשתתפים. שואלים, אם מספקים לנו בעצם הכל, אז מה אנחנו לומדים? אם מה? מספקים לנו בעצם את הכל מבחינת האוטסורסינג והכל. זאת אומרת, נותנים לנו הכל, אנחנו לא צריכים בעצם לדעת כלום. מה אנחנו לומדים בקורס? אתם, אוקיי. אז מה אתה, אז בעצם זאת שאלה מעניינת, אבל בעצם מה שאתה צריך להיות זה היועץ שיווק באינטרנט של בעל העסק. אתה בעצם מרכז עבורו את כל התחום של השיווק באינטרנט. כמו שאני ועומר דיברנו קודם, אתה בעצם עושה את השיווק באוטסורסינג. למעשה, אתה צריך לדעת איך כל הכלים האלה עובדים, איך פרסום בפייסבוק עובד, איך פרסום בגוגל עובד, למה צריך דף נחיתה, למה צריך שיווק באימייל, לדבר עם הלקוח, לנהל את הלקוח, ליצור יחד עם הלקוח את המבצעים, זה בעצם מה שאני מנחה בתוכנית. כן. תראו, מה שבעלי עסקים צריכים, אני אגיד משהו קצת מעבר לזה, הם צריכים מדי פעם כזאת תפיחה על השכם. זה נורא, כשאתה בא על עסק, אתה נורא, נורא, נורא לבד. אתה נורא לבד, זה כזה, המסע של היזם הוא באמת בודד. והם צריכים את המישהו הזה, את האיש אמון לדבר איתו. אז אם אותו מישהו גם כן יכול לעזור להם להביא לידים ולהביא לקוחות, אז מה טוב? למעשה אתה צריך, כמו שאמרתי, ליצור את האסטרטגיה השיווקית, לבנות את המבצעים יחד עם הלקוח, ואחר כך בעצם להתוות את דרכי הפעולה לאנשים הטכניים, זה בדיוק מה שאני מרח לעשות בתוכנית, בהדרכה עצמה בתוכנית. מעולה. יש כאן שאלה. מי שאומרת, אני אישה עם תינוקת, קשה לה לצאת מהבית, מחפשת עבודה אינטרנטית, בטח זה לא מתאים, נכון? זה מה שהיא שואלת. אני מעריך שאני לא יודע, אולי אסור לה לצאת מהבית בכלל? אפשר... קשה לה לצאת מהבית, היא אומרת. אני לא נפגש הרבה עם לקוחות. אוקיי. אני לא נפגש הרבה עם לקוחות. אני את רוב העבודה שלי מול לקוחות עושה דרך המייל ודרך טלפונים. בוא נגיד ככה, בממוצע, אני נפגש פנים מול פנים עם לקוח, אני מעריך פעם בחודשיים, לפעמים פעם בשלושה חודשים. רוב התקשורת שלנו זו תקשורת שוטפת יומית. יש לי לקוחות שנמצאים מהצפון, כמו חיפה, יש לקוחות שהם מירושלים. אני לא יוצא ונפגש עם לקוחות כל הזמן. אתה בטח ובטח יכול לעשות את העבודה הזאת במייל ובטלפון. והנה הדוגמה, אני מתחבר שוב לדוגמה שעומר נתן קודם, שמסינגפור ומתאילנד, הוא סגר לקוחות. אני כן חושב שהפגישה האישית היא חשובה, אבל לא צריך לעשות אותה כל הזמן. ואגב, בתוכנית, המשפך השיווקי, המסלול השיווקי, אתה נפגש עם הלקוח רק כשאתה בא לקחת צ'קים. אוקיי. טוב. זאת הפגישה שאני הכי אוהב, אגב, שאתה בא לקחת כבר את הכסף, כי כשאתה מגיע אליו, אתה מתיישב מולו פנים מול פנים, הוא יודע מי אתה, מה אתה, כמה זה יעלה לו, מה הוא יקבל ברגע שהוא ישלם, וזהו. וואלה, זה טוב. אני יכול ללמוד איך עושים את זה?
בטח. אתה יודע שנתת לי את הגישה לשיעור הזה, ופשוט עדיין לא הגעתי לזה. אתה רואה? זה מה שקורה שלא... כן, אבל בגלל שהייתי עסוק בכל כך הרבה עבודה, זה תירוץ טוב, אני מקווה. כן, כן. אבל... זה פשוט מסלול שיווקי שבעצם מחנך ומסביר ללקוח מה הוא צריך לעשות. אני חושב, אני באמת, באמת, באמת מאמין שאנשים מגזימים היום בחשיבות הזאת של הפנים מול פנים. אני לא אומר שזה לא חשוב, זה חשוב, כן? אין תחליף לחיבור הבין אישי. אבל ההרגלים של אנשים כל כך כל כך השתנו. אני פגשתי לא מזמן איזה מישהי שקנתה מזרון מחנות בברזיל, של איזה מעצב אחד. בן אדם היה אומר לך את זה לפני 10 שנים. זה לא יודע אם זה אפשרי אפילו לפני 10 שנים. ההרגלים של אנשים כל כך כל כך השתנו, הם הרבה יותר רגילים לעשות דברים בשלט רחוק. אם יש לה תינוק והיא כן רוצה לעסוק בתחום הזה, אני חושב שמדי פעם יכולה לתת למישהו אחר לשמור על התינוק. תגיד, היית פוסל אם... פעם בחודש או חודשים. מישהו היה בא אליך לפגישה עם תינוק, היית פוסל אותו? היית מסתכל עליו מבחינה עסקית כלא רציני? עם אמא באה עם התינוק שלו? לא, אני לא יודע, אבל אם זה... אני חושב שלי לא היה, להפך, אני הייתי מתחבר לזה הרבה יותר, כאילו, זה גם עושה שיחה, וזה גם שובר, וגם, וזה מאוד קל להסביר את הלמה, וזה משהו שלקוחות מאוד מחברים אליו. זאת אומרת, אתה בא ואתה אומר, אני עושה את מה שאני רוצה, אני רוצה לעשות את זה בגלל שזה התינוק שלי, ואני רוצה לבלות יותר זמן עם התינוק שלי, ואני לא רוצה להיות שכירה, וזאת היא העבודה שאני עושה. זה קונה את הלקוח, זאת אומרת, זה הרבה יותר חזק. ואת הפגמים האלה כביכול, שזה ממש לא נכון, דווקא את זה אפשר להוציא ולהראות לאנשים שאתם אנושיים, וזה מוכר הרבה יותר טוב מאשר לנסות להיות ככה מכונתיים. אני כל דבר רע שקורה לי, אני אומר, יופי, עוד משהו לכתוב עליו. עוד משהו לכתוב עליו, עוד איזה, עוד פשלה, יופי, מגניב, מגניב. משהו לדבר עליו בכנס הבא. כן, זה מאוד חשוב, אז אני לא חושב ש... מישהו אומר שהוא יחפש תינוק. אוקיי, אפשר לשאלה הבאה? בבקשה. קדימה. אני בעל עסק למסעדנות, ותמיד עניין אותי להיכנס בתחום שיווק האינטרנטי. כמה עליי להקדיש את זמן לשיווק האינטרנטי? תודה רבה. טוב, זה לא... בוא נתחיל מזה שזה לא משרה. זה לא כאילו אתה בא עכשיו למעסיק ואומר לך, טוב, אתה עכשיו יושב בשולחן הזה, ואתה מעביר את הדפים מצד לצד, בשש שעות כל יום. זה לא עובד ככה. אני חושב שבשביל להתניע את העסק, בשביל להתניע את זה, בשביל להתחיל לגלגל את זה, לפחות בשלב הראשוני, אתה צריך להשקיע לפחות, בוא נאמר, 4 שעות בשבוע, אבל, וזה אבל, זה 4 שעות של עבודה אמיתית. אוקיי? זאת 4 שעות של עבודה אמיתית, עבודה נטו, היום, עם כמות הסחות הדעת, יש לנו מעט מאוד. גוגל, יש להם יום אחד בשבוע שהם מוסרים על אנשים לגוע במחשב, טאבלטים, אייפונים, מה שזה לא יהיה. אסור להם לגעת, יום שישי אסור לגעת, ולדעתי זה היום היחיד שבו בעצם באמת עובדים. אז אני אומר, 4 שעות שאתה אשכרה, אפקטיבי ועובד, ופשוט לוקח את המטלות ואת המשימות שאני נותן לך, ועושה אותם 1, 2, 3. פשוט עושה בדיוק מה שאני אומר לעשות. תעשה אותם, את הצעדים האלה שאני נותן לך, אתה תגייס את הלקוח הראשון שלך בחודשיים הראשונים בתוכנית. יפה. בוא נעבור עוד לשלב הבא עם השאלה הבאה. אם אני מקדם עסק מסוים, איך אני יכול לקדם עוד עסק מאותו התחום? הרי אני עושה לשני העסקים הללו דברים דומים יחסית. אז, קפץ לי. לא, זאת שאלה מצוינת. נכון. זאת שאלה מצוינת. אז הלקוחות התחלקו ביניהם, הוא שואל? לא, אז זאת... אגב, אני... יש תחום ש... יש... אני עובד בכמה... יש לי כמה לקוחות שיש להם תחומים, אותם תחומים. וכשלקוח שומע כשאני בנישה מסוימת ואני עובד בתחום נישה מסוימת, זה לא מרתיע אותו, זה להפך. זאת אומרת, כשבא אליי לקוח מתחום ההרזיה, ויש לי לקוחות מתחום ההרזיה, הוא שומע שיש לי כבר לקוח אחר מאותו תחום, כביכול מתחרה על אותו נתח שוק, זה דווקא מעודד אותו כן לסגור איתי, לא לסגור איתי, כן? כן. כי הוא אומר, וואלה, יש לו תוצאות
יש לו תוצאות מוכחות. ואגב, אתה, כל עסק הוא שונה, אתה לא תעשה את אותו, לא תעשה את אותו קמפיין, לא תכתוב את אותם מסרים, האנשים הם שונים, המוצרים הם בדרך כלל שונים, השירות הוא שונה, וכמו שאמרתי, דווקא לקחת נישה מאוד מאוד צרה, ודווקא לעבוד עם אותם עסקים, זאת דרך דווקא יותר, יותר קלה להתחיל. כן. אשר בוא לקח, בוא ניקח כזה, וניקח כזה, וניקח כזה, וניקח כזה, בוא ניקח את אותו סוג. אוקיי. ופשוט נשכפל את זה שוב ושוב ושוב. שאלה, מה אתם עונים לעסק שאומר לכם, אני אמכור באמצעות הלידים שלכם, ועל זה אני מוכן לשלם, אפילו יותר. זה קצת טכני אולי, אני לא יודע אם הגענו לרמה הזאת, אבל כן. שהוא כאילו ישלם, אני אגיד לו בהצלחה. יותר לידים. אגיד לו בהצלחה, אנחנו ניפרד. בן אדם שלא לא מסוגל להעריך עבודה מקצועית, שלא מבין שהוא צריך להשקיע באיש מקצוע, שהוא לא צריך להבין שהוא צריך להשקיע כדי לקבל חזרה תמורה לשיווק במחירות בעסק שלו, אני באופן אישי לא עובד עם אנשים כאלה. זה גם, אגב, תתרחקו מהלקוחות האלה. כן. כמו מאש, כן? תתרחקו מהם, זה עוד לקוחות גרועים, כן? אוקיי. שאלה הבאה, כמה שעות לימוד כולל את התוכנית, על כמה זמן זה נפרס, האם מקבלים את כל החומר מיד וכל אחד לומד בקצב שלו, איך ניתן לראות את הסילבוס הפרטי? אוקיי, הסילבוס, אוקיי. לא, אני... זה מזכיר לי את האוניברסיטה. כן. אז הקורס הוא מתנהל לאורך חודשיים, ההכשרה היא מתנהלת לאורך חודשיים, וישנם שבע הדרכות אונליין ומפגש אחד שהוא פרונטלי בבית ציוני אמריקה ביום שישי 15 לחודש, זאת אומרת היום השני, השבוע השני של ינואר, ואני לא פותח את כל ה, אני לא נותן את כל ה, את כל החומר במכה, כי מה שקורה זה שאנשים פשוט מקבלים יותר מדי, כמו הנה, עומר תיאר בדיוק, כאילו נתתי לו גישה לכל התכנים מיד, אז הוא לא השתמש בזה. אני גם לא שילמתי. אוקיי, זה עוד יותר גרוע. זה העניין, בדיוק. אני רציתי קודם כל לראות תוצאות, ואז אני אשלם. אני מצאתי, מה שקורה זה ככה, שכל שבוע אני משחרר תכנים חדשים, עם איזושהי מטלה, איזשהם שיעורי בית, כן, שאני נותן לאנשים לעשות ולשלוח לי בחזרה, וככה מתקדמים. בוא נגיד, מישהו באמת סופרסטאר ויגיד לי, אני חייב, אני חייב, אני חייב, אין לי בעיה לתת לו את כל התכנים, אבל באמת זה, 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 זה משהו שאני חושב שאפשר ומומלץ לקחת את זה כל שבוע, בסך הכל 8 שבועות, זו תקופה שהיא עוברת בסך הכל מהר, ובוא נגיד ככה, אחרי כבר 3 שבועות, 4 שבועות, כבר אפשר לצאת לפעולה. זאת אומרת, okay. אפשר כבר להתחיל להניע את הגלגלים, להתחיל לגייס את ה, בוא נגיד, את המתעניינים הראשונים, מה שנקרא לחתור למגע. כן, אוקיי. Okay. הרבה שואלים אם תהיה הקלטה לוובינר. עכשיו, בזמן שהם צופים? אם הם יוכלו לראות את זה בזמנם החופשי... בזמנם החופשי, אני עוד לא יודע לגבי זה. אוקיי. אני לא יודע לגבי זה. אוקיי. אני צריך לשאול את האנשים הטכניים. אוקיי. טוב, אני מאזור החוק בצפון, לא מכירה עסקים, איך אגיע? אוקיי, אז קודם כל... שתבחר נישה, כמו שאמרתי, שתבחר נישה, תבחר תחום, שבדרך כלל זה טוב שזה תחום שהוא קרוב ללב שלך, שאתה מתחבר אליו, לשירות או למוצר שמשווקים, ושיהיה באחת מששת הקבוצות האלה שדיברתי עליהן, שהיקפי העסקה הם גדולים, זה דבר ראשון. דבר שני, שתיכנס לרשימות אינדקסים באינטרנט, יש אין סוף אינדקסים של עסקים, ותראה מי העסקים ב... בנישה הזאת ותכין רשימה שלהם, או לחילופין שפשוט תיכנס לבזק או דפי זהב באינטרנט, גם שם יש רשימות של עסקים, ופשוט באופן הכי פשוט,
קופי פייסט, לקחת וליצור רשימה של 100 עסקים ולהחליט. אני קוראים לזה, אגב, באנגלית קוראים לזה פארמינג, שיש מונח כזה שנקרא פארמינג, זה שאם אני עכשיו נניח מתווך לתחום המסחרי ואני רוצה עכשיו להיות מתווך של שטחים מסחריים בקליבלנד, אני עכשיו, מה שאני עושה זה אני פיזית עכשיו הולך לכל בעל עסק באזור התעשייה בקליבלנד ואומר לו, אתה רוצה למכור נכס או לקנות נכס, אני האיש שלך. אז לא לעשות את זה פיזית, לא להגיע, לא ממליץ להגיע בלי פגישה מראש לבעלי עסקים. עשיתי את זה, בעבר, לא כיף, לא כיף, אז זה ככה, זה כלום לעומת מה שאני הייתי בסוף היום, אוקיי? אני כן. רציתי, אני, זה אזור תעשייה בפתח תקווה, אני שאלתי את עצמי למה אני, בשביל מה אני חי בכלל? אתה שעורי אבק, מה זה? לא, מכרתי את השירותים שלי, אתה מבין? אנציקלופדיות. לא, בעסק הראשון, באתי למכור את השירות שלי. ועברתי אשכרה, עסק, מישהו אמר לי, זאת הדרך, תגיע לעסק. ג'ואץ מחירות אמר לי, תגיע, תגיע, תעשה את זה. תגיע בזמן הכי לא מתאים להם, ותדאג שיעיפו אותך. ככה, רק ככה תמכור. כן, חס וחלילה. כן, כן, כן. הדבר היחיד שכאילו זה, אנשים ריחמו עליי, אז הם, לפחות הם ישבו ודיברו איתי, זה... הציעו לי גם קפה, זה היה... זה, אבל, מה הייתה השאלה? מה הייתה השאלה? איך להגיע לעסקים בצפון? אוקיי, אז כמו שאמרתי, לבחור נישה, קטגוריה מסוימת, ולהכין רשימה של העסקים האלה, לכתוב בגוגל רשימת קוסמטיקאיות באפולה, נניח, אני סתם זורק. רוב הסיבים שתקבל רשימה של קוסמטיקאיות באפולה. באפולה, כל רוב המידע הזה הוא קיים והוא נמצא באינטרנט, הוא פתוח. עכשיו זאת עבודה של לקחת את האינפורמציה שלהם, את המייל ואת הכתובת שלהם, ויש לי שם בתוכנית נוסח מדויק למייל שאתה שולח. וזה המייל שאתה שולח ללקוח, והוא מניע בעצם בן אדם לקבל את הביקורת של האתר, ומי שבעצם עונה וחוזר אליך, משם אתה מתחיל איתו את התהליך הזה. אני יכול לשתף עוד איזה טיפ? בבקשה. בדיוק על הדבר הזה. אז אמרתי לך קודם שפניתי באופן ישיר לאנשים, וזה הביא לי מלא לידים ואחוזי סגירה מאוד גדולים. הטריק השני זה שאני אלך ברחוב, אני אפגוש את אבינו, ואז אבינו משאל אותי מה המצב, ואני אגיד, הכל מצוין, דבש. הטיפ שלמדתי זה שמישהו בא ושואל אותך מה המצב, אז אני אומר, זאת היא התשובה שלי. תקופה מאוד מאתגרת, אני בדיוק עכשיו עובד כדי להקים את השירות החדש שלי, זה מה שאני עכשיו מציע, ואני מחפש לקוחות מהסוג הזה. אתה מכיר במקרה מישהו כזה? כן, ואני יכול לקבל רק שני לקוחות גם כן כאלה. ונכון לעכשיו. לא, אבל תראה, אתה פוגש הרבה מאוד ואנשים היום. ורוב הסיכויים שזה לא בשבילך, ולעולם לא יהיה בשבילך. למה? זה מה שנקרא take away selling. אוקיי. לא, אז לא, לא למכור ככה לאנשים, אלא לייצר לעצמי הפניות. זאת אומרת, אם אני מציע, אני מדוגמה, מציע שירות לאנשים מתחום הייעוץ, זה בעיקר האנשים שאני עובד איתם, אז אני אשאל, וינועם, אני מציע עכשיו לבנות משפחים שיווקיים לאנשים מתחום הייעוץ. בעיקר על יועצים, פיננסיים, אנשים שיש להם היקף עסקאות מעל גודל כזה וכזה. אתה מכיר מישהו כזה? אוקיי, הבנתי, יפה. כן? יפה, זה דרך יפה לקבל הפנייה. עכשיו, ברגע שהולכים למפגש עסקי, הולכים לבן דוד, הולכים לפגוש, לא אבא, אמא, איי, מה שלומכם? ואתה מתחיל למכור לאבא ואמא, אלא מהאינטראקציות האלה ביום יום, זה אחלה דרך של להשיג הפניות, וזה הפניות חמות. ושוב כאן חוזר כאן הנושא של המיקוד בעצם. כן, כן. אתה מאוד מאוד ממוקד. זה לא אני מחפש עסקים, אני מחפש עסקים בתחום הזה, שרוצים לעשות כך וכך, וככה גם כן, צורך העניין, גם אתה תגיע לאנשים שהם הכי מתאימים גם. כן, אז אני בטוח שמישהי שאלה את השאלה, היא מכירה, היא נפגשת עם אנשים, ואז שואלים אותה מה המצב, היא אומרת, מצב, הכל טוב. תקופה מאוד מאתגרת, אני עכשיו רוצה לעשות שירות חדש לקוסמטיקאיות, במקרה מכירה קוסמטיקאיות שצריכות עזרה משיווק של העסק, ואז יגידו, כן, בת חמותי, הגיסה של זה, זאת היא עושה, בואי קחי את הפרטים שלה, היא חייבת את זה בדיוק. זה גם אחוזי סגירה מאוד גבוהים, ממש 70%, 80% שאני סוגר אנשים שמגיעים מהפניות כאלה. אוקיי, אז וזה... ככה מייצרים הפניות קרות בעצם. אבל זה לא הפניות קרות, זה הפניות חמות, כי אני מראים להם את הטלפון. כי זה גם בן אדם שהכיר. כן, מישהו אמר לי שאתה צריך עזרה עם הדבר הזה והזה, זה נכון? והמישהו מכירים את המישהו. כן, ואז זה, או שאני כבר אומר, כאילו אני כבר מכין אותם, אני אומר כאילו, תגידו לו שאני הולך להתקשר אליו. ואז אני מראים את הטלפון ואומרים,
איזה יופי שהתקשרת, כן, סיפרו לי שאתה יכול לעזור לי, וזה ממש לא קר, זה מאוד חמים, זה רק מהמעגל של אנשים שמכירים, זה יכול להיות מעגל עסקי, זה יכול להיות אנשים קרובים בחיי יום יום, אבל זה דרך נהדרת לייצר הפניות, וזה גם לא קשה למכור את זה. זאת אומרת, אנשים סביבך באמת רוצים לדעת מה עובר עליך, מה קורה, ולא להגיד, הכל מצוין, אלא תקופה מאתגרת. אני לקחתי את הקורס של אבינועם, הוא נתן לי הרבה מאוד משימות, ואחת המשימות זה ללכת ולצאת החוצה ולהיות שם ולהתחיל למכור את השירות הזה. אוקיי. אני חושב שתוך כדי זה באמת עניתם פחות או יותר על השאלה הבאה. יש כאן מישהו שאומר, וואי, מחירות זה מעצבן, ועוד מישהו לפניו שואל, לאנשים שמפחדים ממחירות יש מה לחפש בתחום הזה? והתחלתם כאן לתת דווקא זווית מעניינת על הכיוון. מי שמפחד ממחירות, מי שבוא נגיד, לא, אני אומר בכנות, מי שלא רוצה, לא, שלא מסוגל לבקש כסף מאנשים בכלל, יהיה לו קשה. כן. יהיה לו קשה, כן? אבל אני לא איש מחירות בטבע שלי, אני לא, אני יכול להעיד על עצמי, אני לא מעלה לסיפורים האלה בתקשורת שהוא נולד, ובגיל 5 כבר היו לו דוכני ארטיקים, בסיפורים האלה, הוא, או, יש לו, הוא נולד וזה, אני, בוא נגיד ככה, אני הכי לא איש מחירות, ואני הייתי, אם הייתי אי פעם איש מחירות, אני הייתי איש מחירות כושל, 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 ובגלל שהייתי כל כך קשה, כל כך קשה הייתה לי החוויה של ההארד סיילינג, בגלל שכל כך לא הצלחתי, ובגלל שזה, כל הזמן חטפתי את האגרופים בבטן, הלכתי ופיתחתי את כל הדבר הזה ש... ש, ש, שאני מלמד עכשיו אנשים אחרים לעשות, שזה לבנות איזשהו מסלול שיווקי שמחמם ומסנן את האנשים, וכמו שאמרתי שאתה כבר מגיע אליהם ואתה נפגש מולם, זה לא כבר נורא נורא קשה למכור, כי הם, שוב, הם יודעים מי אתה ומה אתה, מה אתה מציע להם, מה כבר יכול לקרות, אתה יודע, מקסימום ישלמו לך, כן? או מקסימום לא ישלמו לך, כן? אבל זה הכל בסופו של דבר. כשאנשים חושבים על מחירות, אז ישר עולה להם בראש את האיש המחירות האגרסיבי, הזה שמנסה בכוח למכור להם קרקעות חקלאיות, ואני לא יודע איפה, מתחת לאיזשהו בניין איפשהו. זה, אני ממש לא מאמין שככה צריך למכור. זה גם, אגב, לא החוויה שלי. כן. שואלים גם כן, מה כולל את התמיכה של התוכנית? וממי מקבלים אותה גם. אוקיי, אז חלק גדול ממנו מקבלים אותה ממך, ספי. ספי הוא מנהל הלקוחות הדיגיטליים אצלי, וחלק ממני. התמיכה בעצם כוללת, אני יכול לומר הכל, אבל בוא נגיד, אני לא יודע, אם אתם תרצו שאני אבוא לשמור על הילדים שלכם, זה אולי משהו שלא כלול בשירות, אבל בעצם, אנחנו בעצם, אם יש משהו שהוא לא מובן בתכנים, בהדרכות, אז זה ברור שאפשר לדבר איתנו. אם יש, אתם הולכים לקראת שיחה עם לקוח, מישהו פנה אליכם, הוא מתעניין בשירות, אתם רוצים איזושהי תמיכה, אתם רוצים איזושהי הדרכה, אנחנו יכולים להדריך אתכם, ללוות אתכם בשלב הראשון, לומר לכם בדיוק מה לעשות, זה אני עושה בתוכנית, אם אתם צריכים חיזוקים אישיים, גם את זה אנחנו נותנים. את הביקורות אתרים אני מבקש, באמת, הראשונות, תעבירו אלינו, יש לנו הרבה מאוד ניסיון, תעבירו אלינו לפני שאתם מוצאים את זה ללקוח, אנחנו יכולים לעבור עליהם, לתת את המשוב שלנו, להגיד לכם מה כן טוב, מה לא טוב, מה הלקוח כן יאהב, מה הוא לא יאהב. זאת רמת התמיכה, תמיכה בטלפון ותמיכה במייל, כן, אני לא מגדיר את זה בדיוק בשעות, כי אני לא יכול להגדיר את זה בשעות, אז בואו נגיד בגלל, באיזשהו מסגרת סבירה, אנחנו קצנו לזה זמן, אנחנו קצנו לזה משאבים, אנחנו יודעים שזה מה שאנחנו הולכים לעשות. ספי כבר עשה תכנון של הלוז, בדיוק איך אנחנו נותנים. מוכן, רק שיקנו, אין שום בעיה. עשה בדיוק תכנון בלוז, איך אנחנו באמת נותנים תמיכה לכל האנשים בתוכנית הזאת. זאת הרמת התמיכה. תראו, אני אומר את זה כזה דבר, באמת יש לי אינטרס שאנשים יצליחו. אני
לא כאן מאתמול, ואני לא מתכוון ללכת מחר, אני מתכוון להיות כאן עוד הרבה הרבה שנים, ואני מרגיש באמת איזשהו סוג של שליחות שאני מעביר, בוא נגיד, זאת מילה קצת אולי גדולה, אבל את התורה ואת השיטה לאנשים אחרים, ומי שנכנס לתוכנית הזאת יחד איתי, זאת רק ההתחלה. ומי שעכשיו היה ראה, היה שותף בראה כל מה שקרה מסביב בהשקה הזאת, חלק מהאנשים שהשתתפו בתוכנית הקודמת היו שותפי שיווק בתוכנית הזאת, קידמו את התוכנית הזאת, כלומר הם באמת נהיו בעלי ברית ואנשים שאני משתף איתם פעולה, וזאת רק ההתחלה, זה מה שאני רוצה להגיד. אוקיי, מעולה. טוב, עוד פעם שואלים כאן, אני חושב שכבר ענינו על זה, תגיד אתה. טוב. שאלה חשובה, אם השיטה שלכם תיתן לי רק לעבוד מהבית בלי לדבר עם האנשים? לא, צריך לדבר עם אנשים. צריך לדבר. מי שרוצה להתחבא מאחורי מחשב ומקלדת, זה לא בשבילה, צריך לדבר עם אנשים. אוקיי. מישהו אומר שהוא כבר חייב לזוז ומקווה שתשלחו לי את החומר במייל, אז... לא יודע. לא יודע איזה חומר, אני אשלח לו עוד במייל. הוא נרשם או לא נרשם, זאת השאלה. הוא נרשם, אני נרשם, הוא נרשם, נשלח לו הכל, אז מה השעה שם? שעה אצלנו 11:15 כבר. אוקיי, טוב. אז אנחנו כבר צריכים פה לסיים כבר, היינו צריכים כבר לסיים לפני רבע שעה לדעתי. יש לי רק שאלה אחת, אבינו. בבקשה. כן. עזוב אותך מלעשות כסף ולהיות עשיר וכל מיני דברים כאלה. אוקיי. מה ההבטחה הגדולה? מה זה חיים של מישהו שמנהל סוג כזה של עסק? מה אפשר לעשות עם סוג כזה של עסק? איזה אפשרויות קיימות? מה אפשר לעשות עם זה? האפשרויות, בוא נגיד ככה. האפשרויות, אני לא אגיד הן אינסופיות, אבל הן אדירות. משום שכשאתה משיג את הלקוח, שהוא בא לעסק, אתה בעצם יכול להלביש עליו עוד עשרות מוצרים, שירותים, ואפילו לבנות עוד המון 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 עסקים. בוא ניקח את זה עכשיו לרמה היזמית, כן? בוא ניקח את זה גדול, כן? אז העשרה הלקוחות האלה, הם בעצם רוצים חשיבוק, הם רוצים לידים. אבל עכשיו מגיעים אליהם לידים, ולא מצליחים לסגור את המחירות. אז עכשיו אתה יכול להביא מדריך מחירות, אתה גוזר עליו קופון, אוקיי? אתה גוזר עליו קופון, אוקיי? משהו שאני עשיתי, אתם ראיתם את זה בווידאו הראשון, אני בעצם חיברתי בין שני לקוחות וגזרתי קופון. בעצם זה כאן העניין, לקחתי מוצר של לקוח אחד ולקוח של אחר ולקוחות של... זאת אומרת, הצירופים והקונסטילציות, הן כמעט אינסופיות, זה נורא מעניין, ואפשר לעשות מזה הרבה מאוד כסף, ומבחינה כלכלית, מבחינה עסקית, אני מכיר המון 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 מודלים עסקיים, הרבה מאוד מודלים עסקיים, ותראו שרוב החברות הגדולות, כן, הם אלה שיש להם מודל עסקי שונה. חברת חשמל, הכבלים שלנו הוט, אלה שמספקים לנו את האינטרנט עכשיו, אלה חברות שאנחנו, אם הם מנתקים לנו את השירות הזה, הם נואשים. ולעסק, אם הם מנתקים לו את הלידים, אתה הופך להיות חברת חשמל של העסק. נכון. אוקיי? והוא בעצם ימשיך לשלם לך כל חודש, כל עוד אתה תספק לו את השירות. אז יש כאן יציבות כלכלית מאוד מאוד גדולה, עבור עסק שהוא יודע שהוא מתחיל, בניגוד למסעדה נניח, מסעדה היא לא יודעת כמה כסף היא תסגור בחודש. היא מתחילה בראשון לחודש, לא יודעת מה יהיה המחזור המחירות, אבל כשיש לך הסכמים עם לקוחות, בעלי עסקים, שמשלמים לך תשלום קבוע כל חודש, כן? אז נכון, יש כאלה שיוצאים ויש כאלה שנכנסים כל הזמן, אבל אתה פחות או יותר יכול לדעת מה תהיה ההכנסה שלך קדימה, וזה בשפה פיננסית זה נכס. כן. זה נכס. פעם אני הייתי עובד כל החודש כדי להגיע ליעד המחירות בסוף החודש. היום אני מתחיל את החודש עם ההכנסה הקבועה, ואז אני אומר, אוקיי, מה אני עושה עכשיו כדי להכפיל את זה בחודש הבא?
נכון. אבל שיניתי את המהלך הזה. זה, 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 זה פשוט משנה חיים. משנה חיים. בחיים של עסק, של יזם, זה משנה חיים, וזה רחוק מאוד משיווק כן. שותפים, או שיווק באיבי, או מוצרי מידע, או כל הדברים האלה. ואם עכשיו שבוע לא בא לך לעבוד, אתה יכול לעשות זה? כן. כן? כן. כמה עסקים אתה מכיר שיכולים יום אחד לקום ולהגיד, שבוע לא בא לי לעשות. לא בא לי לעבוד השבוע. לא הרבה. לא הרבה. כן. לא הרבה. זה אחד מהכיפים הגדולים, אני חושב. כן. זאת אומרת שהדברים קבועים, וגם אוקיי, שבוע אחד לא עבדתי, אז נרוויח 1,000 שקל פחות, 2,000, לא נסגור את הלקוח הזה, נסגור אותו חודש הבא, לא קרה שום דבר. כן. פתאום כל הקצב של החיים משתנים כאילו לכיוון אחר לחלוטין. טוב, אז בואו ננסה. אם אפשר רגע עוד שאלה. עוד שאלה. וגם עוד איזה משפט קטן שלי גם כן להוסיף. טוב. שאני אומר שזה גם כן סיפוק אדיר לבוא ולדבר גם כן עם בעלי עסקים ולשמוע איך הם שמחים שבעל עסק בא ואומר, שמע, הגעתי הבוקר וראיתי ככה אנשים שהשאירו פרטים ואני חוזר אליהם, זה ממש ממש כיף לעשות את הבעל העסק שמח. זה דבר אחד. ועוד שאלה כאן, שואלים עד מתי נרשמים? עד מתי ההרשמה לקורס? בעיקרון, ההרשמה פתוחה עד יום רביעי הבא. אנחנו מתחילים ביום השלישי לראשון ינואר. שוב, זה תלוי בכמות המקומות שישארו עד אז. אם כמות המקומות תתמלא עד אז, 85 מקומות, אז אנחנו נסגור את ההרשמה קודם. אני ממליץ לכם לקבל את ההחלטה כמה שיותר מהר, כדי שהמקום שלכם לא יתפס על ידי מישהו אחר. רוב הסיכויים שיש עכשיו מישהו מאחוריכם שמחכה למקום שלכם. אני רק אסכם ככה בגדול, תוכנית נוסחת החופש. אנחנו מתחילים, כמו שאמרתי, בשלישי לינואר, אתם מקבלים את ההדרכה הראשונה, תהיה הדרכה פרונטלית, מפגש יחד איתי בתל אביב ביום שישי, ב-15 לראשון, בחצי יום הראשון, בבוקר עד הצהריים. ההשקעה בקורס היא או 4,410 שקלים בתשלום אחד, המחיר הזה כולל מע"מ, או 10 תשלומים שווים של 490 שקלים. יש לכם, כמו שאמרתי, אחריות מלאה למשך 30 יום, ואחריות שהיא, אם אנחנו נראה שאתם הגשתם 10 ביקורות אתרים לבעלי עסקים, וזה לא עבד לכם, גם אז אנחנו נחזיר לכם את הכסף חזרה. ספי פרסם את הדף המחירה, אתם תוכלו לראות שם ביקורות של אנשים, התוצאות של אנשים שהשתתפו במחזור הקודם, איזה תוצאות הם השיגו, חלקם אנשים שמהר מאוד יצרו לעצמם איזשהו בסיס של הכנסה נוספת, ושוב, תודה שהייתם איתי כאן, אני לא לוקח את זה כמובן מאליו, תודה שהצטרפת אליי היום בערב, ואני אשמח לראות אתכם יחד איתי, תודה רבה.